מאוד לאמא רחל, השכינה הקדושה, לירושלים טובה. אל שדי יגן עליכם, אלף המגן לעולם. שדי ימלא כל חסרונכם, כל משאלות לבכם לטובה, אמן. רפואה וחיים, תורה וירת שמיים, סייעתא דשמיא גדולה, מזל טוב. אתם שלום, ביתכם שלום, וכל אשר לכם שלום לעולם, אמן ואמן. אם אפשר יחזרו אחריי, מחילה מבותכם, ריבונו של עולם. חטאתי, עוויתי, פשעתי, והריני מתחרט חרטה גמורה, והריני מקבל עליי, בעזרת השם יתברך, מצוות עשה, של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. אני אגיד פסוק בסוף תענו, אמן. וינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כל ידע עלינו, מעשה ידינו כל אלינו, אמן. וינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כל ידע עלינו, מעשה ידינו כל אלינו, אמן. אנו ליה וליה אלינו הכל לחי העולמים, אמן. בעזרת השם יתברך. אחים יקרים, השם עליכם תחיו לעולם, אמן. כתוב בזוהר הקדוש לרבי שמעון בר יוחאי, קודם כל לא להתבייש להרים את היד, הרב מכילה, לא הבנתי, אפשר לקשות עליי. כתוב אין מקשין על הדרשן, אבל פה זה שנה, אנחנו פותחים את הדברים, לומדים ביחד, בעזרת השם יתברך, יגדיל תורה ויאדיר. אז לא להתבייש לשאול שאלות, בעזרת השם, כמובן, ברצף הדברים אני גם יעטוף את הנושא, אם אנחנו מדברים עכשיו על נושא מסוים, כל מיני דברים בעזרת השם, להמתין עם השאלה, תהיה תשובה, אם לא תהיה תשובה, בעזרת השם לשאול, בעזרת השם יתברך להקשות, למדנו שככה, אבל הזוהר אומר ככה, הרמב"ם אומר ככה, יש בן איש חי מפורש, מה, המחילה, איך פעם לא דבר כזה, מחילה, אין שום בעיה, אנחנו כל לומדים ביחד, בעזרת השם יתברך, בסייעתא דשמיא. אז דבר ראשון, אחים יקרים, שימו לב איך התחלנו את השיעור, ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, והריני מתחרט חרטה גמורה, והריני מקבל עליי בעזרתך יתברך מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה לעומת זה ברא אלוקים, שמשמור עליכם אמן. זה לעומת זה ברא אלוקים. יש ברת הגן עדן, ברת הגיהינם, ברת הצדיקים, ברת והוא רחום וכפר עוון. מלכות הדערה כמלכות הדרכיה, בעזרת השם אנחנו התכנסנו פה כולנו ביחד לכבוד מלך מלכי המלכים, קדוש ברוך הוא לשם יחוד קודשה ברוך הוא שכינתה. הנשמה שלנו עכשיו מתעדנת בגן עדן העליון. כך אומר הזוהר הקדוש, כל מקום כבן איש תחדה, כבן איש תחדה, כל מקום שמתכנסים לכבוד מלך מלכי המלכים, הנשמה שלנו כרגע מתעדנת בעולמות העליונים בגן עדן העליון. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם אדם נכשל בעבירה מסוימת והוא עושה מצווה, ההערה של המצווה שהוא עושה, אם הוא לא עשה תשובה, הוא נותן את זה לסתרא אחרא. במילים אחרות, תזכרו, פרקי דרבי אליעזר, רבי צדוק אומר, כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת, אינו רואה סימן ברכה לעולם. תזכרו את הדיבור הזה בחז"ל. אני חוזר, פרקי דרבי אליעזר, פרק ח', כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת ואינו שומע מאחרים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. מה פירוש? לא עושה הבדלה. שומר שבת, לא עושה הבדלה. לא עושה הבדלה, אינו רואה סימן ברכה לעולם. אם מחלל שבת, לא שייך הבדלה. הוא לא יכול להגיד ברוך אתה השם, המבדיל בין קודש לחול. כי הקודש אצלו גם נהיה חול. אז לא שייך, זה ברכה לבטלה. פה זה נקרא הבעת טליה. אתה לא אומר מצווה כנגד מצווה, עבירה כנגד עבירה. שבת זה לחוד, הבדלה לחוד. לא, מה פתאום? מה מביא את הכוח של ההבדלה? מאיפה זה יוצא? מאיפה זה צומח? אלו פוסקים מכוח שמירת שבת. הכוח של שמירת שבת, ואת עלית על כולנה. בהמשך ניתן גם כמה מילים על שבת, שיהיה לנו קצת אינדיקציה להבין מה זה שבת. שבת זה לא עוד מצווה. שבת זה לב.
אנחנו נראה את זה בהמשך בעזרת השם. לפני זה אני רוצה להודות בעזרת השם, לפני שנתחיל את השיעור, שמשמור עליכם, לניר דוד בן מרגלית היקר, שמשמרהו ויחיו אמן. אל שדי ימלא כל משאלות ליבו לטובה אמן. ויתן לו, נקרא שכתוב, ייתן לך חלבבך, וכל הרצתך ימלא. ישועת אדוני כהרף עין, להושיע אותו בכל העניינים. וכן לאמור עליכם, אמן. יהיה לרפואת מורה לרבנו רבי ישעיהו יוסף בן זרי, שדי רבה אותו אמן, הרב מאיר שלום בן גיל השמחה אמן, הרב דוב קוק הכהן בן שושנה שליטה, הרב שלום ארוש בן ימנה שליטה, בריאות הגוף והנפש, ולאמא היקרה נטלי שונטל, בת ג'נט היקרה, בעזרת השם, השם ישמרה ויחיה אמן, משפחת אמסלם היקרים, חי יוסף אילן נאורי וסיגלית, והאמא היקרה בעזרת השם, הרבנית גילה שמחה, בת זרי, שתבורך מנשים אמן, ומורן בת רחל, אפרת, לחיים טובים מאושרים אמן. ובעזרת השם להבדיל, לעילוי נשמת, בעזרת השם שלום איסקוב בן רוזה, שומי איסקוב בן רוזה, רפאל רוימי? רוימי. רפאל רוימי בן קוטילד, ניסים זפרני בן אליה, אדיאנה בטריס, בטרוסה, גד בן יהודה, אהרון בן רחל, שנפטרו בשבתו בבית עולמם, רוח אדוני תניחם בגן עדן, וכל הנזכרים שאתם תזכירו בלחש, בעזרת השם נשמתם עדן צורה בצור החיים, אמן ואמן כן ירצון. היכרות קטנה, שמשמור עליכם, למי שלא מכיר, שמשמור עליכם, נעים מאוד מנחם, אנוכי עבדכם, טיפה סרוחה, שמשמח אתכם, שדי, יאיר לכם אור גדול, בעזרת השם יתברך. היכרות קטנה, אחים יקרים, בעזרת השם יתברך, אנוכי עבדכם במקור, מהקריות, מקריית ים, שמשמור עליכם, נהריה, קריית ים, קריות וכו', וגדלנו, אני ממש אעשה זה קצר, וניכנס ישר לתוך האוקיינוס, לצוללת. אנוכי עבדכם גדלתי בבית הרוס, הורים גרושים, אבא בתי סוהר, אמא, השם יעזור, לא ידעתי איפה היא, גדלתי במשפחה אומנה, ועברתי הרבה הרבה הרבה, השם ישמור עליכם איסורים מאוד מאוד קשים, ובגיל 17 וחצי היה לי ארגון חזק מאוד, מאוד מאוד מאוד, שמוציא יהודיות מכפרים, בעד כל הון שבעולם, בעד כל מחיר, אם זה להקריב את החיים, אם זה מצד המלכות הרישה, בכל הקרבות, והצלנו בעזרת השם למעלה מ-90 בנות, בלי הנהרה וחסדי שמיים, מהכפרים, ברוך השם, התגדל והתקדש המרבה כפיים ומבורו עולם, אלמלא אדוני עזרתה לי כמעט שכנה דומה נפשי, גרזנים עבו לי ליד הראש, שמו לי פעמיים אקדח בראש, בן אדם לוחץ ולא יוצא כדור, השתבח שמו בורו עולם, אנחנו נפתח את הדברים לאט ליד השם ישנח אתכם, והגעתי למצב שאני בארץ הקדושה לא יכול להישאר, שמשמור עליכם, כי המצב, כן? הוצאנו הרבה בנות ובדרך לא דרך, זה לדפוק בדלתות, אם זה בנצרת, ואם זה בטייבה, ואם זה המשולש, ואם זה שפרם, ואם זה חליסה, ואם זה באקו, בכל מיני מקומות היו מקבלים מדעים מודיעינים, שיש בת ישראל בבית במצוקה, שמתעללים בה ולא עלינו לא עליכם, הרבה הרבה דברים קשים. הייתי דופק בדלת, ראול עם שני ברזלים ביד, מי שיודע מה זה ברזל, כן, פשע, אורגינל, גרמני, עונג שבת, כמו שאני אומר, בסייעתא דשמיא, עם הברזל אני דופק על הדלת. שתי ברזלים ביד, עם הברזל אני דופק על הדלת, והרבי פותח את הדלת, אני שם לו את הכלי בראש, לא סיפורים הכי מקרים, שותפים, כולם מכירים, יודעים. אני אומר לו, איפה בת ישראל? איפה הבת של המלך? עכשיו, אם לא, אני פוצץ לך את המוח. לפעמים מורידים אותי לתוך מרתפים, ואני מוציא בת ישראל ממרתף. לפעמים נכנסתי לבית, והבת ישראל, אותה יהודיה קשורה כמו אמסטף, כמו שיש לו שרשרת והיא רץ, זה רץ, וככה זה לחדר, למקלחת, היא לא יכולה להגיע לטלפון, וזה חבולות ופצועות, מצבים מאוד מאוד קשים, כן, השם ישרוף את זרע עמלק, אמן, תגידו אמן. וככה רוצנו הרבה הרבה בנות, וצברתי הרבה הרבה תיקים, שמשמור עליכם, שבשנת 2000 כבר לא יכולתי להישאר בארץ, מי שזוכר אז שידור חוקר וכולי, הייתי דרוש, מאוד מאוד, ועשיתי פספורט וברחתי לחוץ לארץ. ברחתי לבלגיה, כי כל החברים בזמנו אז היו בבלגיה, באנטוורפן. כל עמי ומה, כל האח שלו וכל הדאווי, ואני ואני, ותסביכים וכבוד, והפרח בגני והוא רחום מחפר ארון, כן? בסייעתא דשמיא. וכשהגעתי לבלגיה, נחתי בבלגיה בבריסל, בא לקבל אותי איזה יהודי,
אתם מכירים, לא משנה שמות, אני לא אוהב להגיד שמות, שמות יש על מצבות, והוא רחום מכפר עוון. השם ירחם, אדוני מלך, גאות לבש, הגאווה נאה למי שאמר, והיה עולם. אחים יקרים, קיבל אותי איזה בחור, קבריולט, אני לא אשכח את המשקפיים שלו, היו כמו מראה, כמו שאתה מסתכל במראה, ככה היו המשקפיים שלו, עם איזה כובע כזה של איזה אדידה, סונאיק, לא יודע מה, עם הכובע הזה והמשקפיים, הוא חבק אותי, אומר לי, וואלה, מני, באת בזמן. אמרתי לו, צדיק, זה לא הזמן. מנחם רוצה להתחתן, אני לא רוצה כלום, עייפה נפשי, השם ישמור עליכם. אם זה מבתי סוהר, 10 שנים ישבתי איסורים תופת, הפרדות ארציות, תנאים קשים, לחמות עם ערבים. עברנו עולמות, עולמות, השם ישמור עליכם, שלא נדע בתי סוהר לעולם, תגידו אמן. זו תפילה שכל יהודי צריך להתפלל אותה, בעזרת השם יתברך. איך שלא יהיה, נחתי 100 דולר. לא היה לי הרבה ברירות גם. אומר לי אותו חבר, תשמע, הצ'צ'נים, אלבנים, יוגוסלבים, הם סוחטים את היהודים. חייב עכשיו, זה צו השעה מה שנקרא. אמרתי, טוב, אם זה עניין של יהודים, נציל יהודים, נציל, זה מה שעשינו בארץ. נעשה את זה גם בבלגיה, באנטוורפן, כן, בעזרת השם יתברך, באמסטרדם, איפה שצריך, כל האזור הזה. ובבלגיה, באנטוורפן, מי שקצת יודע, היהודים עוסקים ביהלומים. שם עשירים מאוד, והיהודי הכי דרויש, הכי קטן, 20-30 מיליון דולר. ככה בקטנה, שמשמור עליכם היום זה לא אותו דבר, דברים השתנו וכו'. אולי ההודים הקטנים אולי נשארו במצב הזה. אבל היהודים זה לא כמו שהיה פעם. ואמרו לי, תשמע, הצ'צ'נים סוחטים את היהודים. וא' ב' ג' ד', אני אקצר לכם, אחים יקרים, הגעתי לתוך מלחמת עולם. מצאתי את עצמי עם שכפ"ץ, עם קלאץ', אין לי כיסים למילה, ורסאצ'ה, אין כיסים. אני מיד בתוך הכיס, אבל אני מיד על העדר, וזה כבר דרור בפנים, כדור בפנים בתוך הקנה, היינו נפגשים עם הצ'צ'נים, אלבנים, יוגוסלבים, להוריד את הגויים מהיהודים, כי הם היו ממש מצערים אותם, בלשון המעטה, היו מצערים אותם, היו מתעללים בהם, היו לוקחים להם כספים, סכומים, סכומי עתק, והוא ברוך הוא מכפר עוון. עד שיום אחד יצאתי, הבטחתי איזה יהלומן, אני ככה מקצר את העניין הזה, אני רוצה להגיע לנקודה, השם ישמור עליכם, ונפגשתי עם אותו צ'צ'ני. ובעצם אני הייתי מאבטח יהלומנים, הייתי יושב 4-5 מטר מהיהלומן, הייתי עם כלי עליי, ברזל, שכפץ בדרך כלל. בפעם הזאת תראו את השם יתברך, חילת העילות, סיבת הסיבות. ברוך השם שלא הייתי עם שכפץ, מת השם, כי אם לא, אז הייתי במצב אחר לגמרי. באותו זמן התקשר לאיזה חבר, אומר לי, תשמע, פלוני לא יכול להגיע לשם, לך תאבטח את חיים מלכה, את אותו יהלומן, כנס שם, יושבים בלובי, מרחק של 4-5 מטר, ואני יושב בשולחן, שותה משהו, לא נראה שאני איתו וכו', אבל אני בקשר עין איתו חדה מאוד. עסקה של 500,000 דולר, 700 אלף דולר, 800 אלף דולר, לערך של יהלומים, כל אבן קטנה, ככה אבן קטנה, צהובה, תכלת, כל מיני צבעים, 120 אלף דולר, 150 אלף דולר, 90 אלף דולר, הוא שם לו עכשיו איזה 20-30 אבנים על השולחן, ועושים עסקאות כאלו, אני מסיים את העסקה, אני לוקח 12-15 אלף דולר, 10 אלף דולר, בעסקה, 2 כאלו בשבוע, בסייעתא דשמיא, אני פנוי ללמוד תורה, כן? הכל בדרך תורנית, הכל הלכה למעשה, התייעצות עם רב, הכל כמו שצריך. בקיצור, אחים יקרים, הגיע היום של המוות שלי, של אותו זמן, והוא רחום מכפר עוון, שראיתי את הצ'צ'ני, ידעתי שזה כבר לא עסקת יהלומים. ידעתי שהחיים שלי תלויים מנגד. אבל אמרתי, מלך מלכי המלכים, השתבח שמו בורא עולם, דבר אחד אני תמיד אומר לשם, לוחש לאבא. ומי שיזכה ללחוש את הלחש הזה, אין שם קדוש, אין שם קדוש, יותר ממה שאני אומר לכם עכשיו, למי שיזכה באמת, למי שיזכה באמת, אין דיבור בכל התורה כולה, יותר ממה שאפשר ללחוש את הלחש הזה. איזה לחש? יותר חזק משמע ישראל. אין יותר חזק מזה. יותר חזק מגם כלב בגיא צל מוות. אין עוד מלבדו יותר מזה. שמשמור עליך, אמן. אמר רבי שמעון בר יוחאי, וזה הנושא שלנו, אני אפתח את הדברים, אני לא אגיד רק את החולי, מפה אתם יוצאים עם רפואה שלמה. מי שישמע למה שאני אומר, ואני לא אומר, זה לא אני, זה רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חי, ששימשתי את גדולי ישראל קרוב ל-20 שנה. השם ישמור עליכם ויגן עליכם ולפעמים מגן לעולם אמן.
אני אומר לכם נאמנה, הייתי קרוב 10 שנים לרבי יעקב יוסף. היה גאון עולם, גאון עולם. רבנו עובדיה העיד עליו שהוא הבן שבגיל, בגיל שלו, בגיל 17-18, הוא כבר היה מגיע לחוכמתו של מרן, של רבנו עובדיה, שהוא כבר טיפס וגדל. הרב עובדיה העיד עליו שהוא לא יכול לעמוד על דעתו. הרב עובדיה העיד על בנו, רבי יעקב יוסף, שהוא לא יכול לעמוד על דעתו. אני הייתי יושב להגרה ורואה אותו איך הוא אוכל, איך הוא מדבר, איך הוא מתנהג, איך הוא פוסק הלך. הייתי רץ איתו לקרוב ל-20 ומשהו מקומות. הוא מתחיל, מוסר פה דרשה, רץ למקום אחר, רץ למקום אחר, רץ למקום אחר. 10 שנים שימשתי את הרב. גדולה שימושה של תורה יותר מלימודה. למה? פה נאמר, פה אלישע בן שפט אשר יצק מים על ידי אליהו. ללמוד ההלכה יבשה בשולחן ערוך, אפשר ללמוד. לראות איך מורידים את זה למעשה, זה עבודה. ושימשתי את גדולי ישראל הכי מקרים, אני אוהב אתכם אהבה גדולה, ואני אומר לכם את האמת. לא מצאתי ישועה לנשמה, ואתם תראו את הדברים, ומסברה פשוטה, כולם יודעו על זה. בלי חולק, בעזרת השם, לא מצאתי ישועה גדולה, כמו שאנחנו נאמר בהמשך בעזרת השם. הלכה שדיברתי עליו, כתוב בזוהר הקדוש לרבי שמעון בר יוחאי. מן דנתיר, אות ברית קודש, קודשא בריחו, נתיר לה. הייתי לוחש במצבים הכי קשים בחיים שלי. אמרתי, ריבונו של עולם, אני נתיר עוד ברית קודש. לוחש את זה. אני שומר על הברית. אישה שיכולה להדליק נרות שבת ולהגיד, ריבונו של עולם, בזכות הצניעות שלי, תשמור על בעלי ועל הילדים שלי, זה הלחש שלה. אם אין תמונות באינסטגרם, ואין בטיקטוק, ואין בפייסבוק, אין בכל המדיה הזאת, והיא הולכת בצניעות, והיא שומרת על גדרי ההלכה, אי אפשר לתאר ולשאר את הכוח שלה לפני מי שאמר והיה עולם. מי ששומר על הברית, ויכול ללחוש ולהגיד, ריבונו של עולם, בזכות שמירת הברית שלי, תגן עליי 1,000 המגן. בזכות שמירת הברית, כמעט נתיר עוד ברית קודש, קודשא בריך הוא נתיר לי. אין יותר חזק מזה בעולם. כי מי ששומר על הזרע, הוא שומר על החיים הנצחיים. כי שופך דם האדם, באדם דמו יישפך. אם אדם לא רוצח, הוא לא יירצח לעולם. אם הוא שומר על הזרע, הוא יישמר לעולם. ואהבת לרעך כמוך, זה הולך על הזרע. ואהבת לרעך כמוך, זה הולך על הזרע, על שמירת הברית. כמו שאתה רוצה לבוא לתיקון, ואתה רוצה לבוא לעולם, ככה תשמור על הזרע, תשמור על הברית. איך אמרה לי אותה אישה? ונתניה, אחרי שדיברתי על הפלה, כמה זה חמור מאוד ההפלה, וכמה צריך להיזהר מההפלה. ומי שעשה הפלה, ויש לו הפלה בידיים, בנשמה שלו, אנחנו נראה מה התיקון בהמשך. אבל יש לזה גם תיקון, מהבן איש חי כמובן. כל התיקונים שאני אגיד, וכל הדברים שהישועה שלהם, הרפואת הנפש שלנו, זה מרבנו יוסף חיים. צדיק יסוד עולם, שימשתי את גדולי ישראל. ראיתי הרבה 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 דברים, דרכים, כל מיני, לצאת ממצוקות. ולא מצאתי, אלא דבר אחד, כמו שנראה את זה בהמשך, את דברי הזוהר הקדוש. אבל הלחש החזק ביותר בעולם, זה אני שומר על הברית, ריבונו של עולם. כי הזרע זה חיים. שבכל מיליליטר של זרע, הרבה פעמים נתתי דוגמה, אפשר לראות את זה פה, שמשמור עליכם במציאות. בכל מיליליטר של זרע, כל טיפה קטנה של זרע, יש בו 120 מיליון תאים. אתם רואים את הטיפה הקטנה הזאת? 120 מיליון תאים. וכל תא הוא פוטנציאל להיות אדם. תזכרו את הגמרא במסכת נידה, בדף י"ג עמוד ב', אמר רבי אליעזר, כל האוחז דעמתו, רוצה לומר נכשל בעניין של הברית, מביא מבול לעולם. מה היה במבול? מיליארדים הושחתו. רבי אליעזר, איך אתה משווה? איך אתה משווה עבור גם הברית למבול? כך מקובלני מבית אבי אבא. כך קיבלתי מרבותיי, משה קיבל תורה מסיני. בשרה ליהושע, ישוע לזקנים, זקנים לנביאים. כל מיליליטר של זרע, כל טיפה קטנה, זה 120 מיליון תאים. גם לזה יש רפואה, גם לזה יש תיקון. אתה רוצה להיות חזק? רוצה להיות עשיר, אחי יקר? רוצה להיות עשיר? רוצה להצליח באמת? יוסף הוא השליט. הוא המשביר לכל עם הארץ. איפה? במצרים. ערוות הארץ, הסאובית של מיאמי. ערוות הארץ, מה זה מצרים? אין מקום תמם בעולם. אין פריצות נוראה כמו שהייתה במצרים. ויוסף הוא מלך, הוא השליט, הוא המשביר לכל עם הארץ. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מן דנתיר עוד ברית קודש. מן דנתיר עוד ברית קודש. מי ששומר על הברית,
יהיה עתיר. מה זה עתיר? יהיה עשיר. והכל כמובן בעיניים, נדבר גם על זה בהמשך בעזרת השם יתברך. מה שאני רוצה להגיד, שהייתי שומר על הברית במסירות נפש. במסירות נפש. ידעתי ביום שפלוני יפגום, הוא ימות. זה הסוד שלי. אנשים שואלים אבל הרב, איך כל כך הרבה ניסים? איך כל כך הרבה ניסים? עברתי הרבה מלחמות, הרבה מלחמות עם הצ'יצ'נים, עם האלבנים, עם יוגוסלבים, עם ערבים בארץ ששילמו עליי הרבה מאוד כספים, הרבה מאוד. הוצאתי הרבה בנות ומשפחות גנגסטרים. וככל שהיו גנגסטרים הייתי נכנס עם עוד ברזל, והייתי אם זה היה צריך להרים, הייתי שם יותר חומר. עונג שבת! מה שצריך? לא אומר כלום, שום דבר, אדוני הוא האלוהים עד למוות. ודופק עם הברזל על הדלת, ושהוא פותח הברזל על הראש. וכשניסו לבוא עליי ולהביא אותי לכיפה ולסובב, לא אכלו עליי לעולם. וכשהגעתי לסיטואציה שמדים בשמיים בורא עולם, בשנת 2000 למניינם, לפני שיצאתי מהארץ, הביאו אותי לכיפה אדומה בקריות, בקריית ים, הביאו אותי לאיזה סיבוב, יצא לי בן אדם מכניסה ושם לי כלי בראש. שם לי כלי בראש, ככה אבל זה נוגע בראש, ככה. לוחץ, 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 ולא יוצא כדור. ולא רק לא יוצא כדור, גם באותו לילה הלך להשם יתברך, ולא קשור אליי, לא קשור אליי. תראו את השם יתברך, כי כתוב בזוהר הקדוש, מאן דנתיר עוד פרי קודש, מי ששומר על הברית. שבת ישראל ששומעת שאני מדבר על העניין של שמירת הברית, היא אומרת, אבל מה זה קשור אליי? ברור שזה קשור אלייך, זה הצניעות שלך. כל העולם הבא שלך, האישה היקרה, זה הצניעות. כשאני מדבר על שמירת הברית לגבר, זה קדושת הצניעות לאישה. וכשעושים תיקון לאבון זרע לבטלה מחילה מכבודכם, גם אישה חייבת את התיקון הזה. כמו שכותב הבן איש חי, בעוד יוסף חי, היא חייבת בקריאת שמה של המיטה, לתקן את כל העניין של הקליפות, כל מה שנברא, כל החיצוניים, כל המזיקים. צריך לתקן את זה, וגם אישה שייכת בתיקון הזה. אז גם אישה שייכת בדבר הזה. אז אישה זה עניין של צניעות. שהיא שומרת על הצניעות, זה החותמת שלה לפני חי העולמים. עד כדי כך, אחים יקרים, כולם מכירים אותי בארץ, שאני לא מחסה דברים, מחילה מכבודכם. כמו שלהבדיל, היינו בחיים, רצינו את האמת, ורצינו תכלס על השולחן, שים לי את האמת הרב. ככה באתי לפני הרב שלי, אמרתי לו, הרב, מה צריך? הרב, אפשר להתפוצץ עם איתן הרב? אמר לי לא, חס ושלום. אמרתי לו, הרב, מה שצריך? הכל. אני רוצה לקבל עליי תשובה, אני רוצה להיות צדיק יסוד עולם ביום הראשון שחזרתי בתשובה. מהיום הראשון שחזרתי בתשובה רציתי להיות צדיק יסוד עולם. אמרתי לו, הרב, הכל, שים לי על השולחן, אני לא אעשה את זה, הרב. אני לא אעשה את זה. כואב, אבל אני באמת. ואני אנצח. אני אשבור מנולית הפרזלה, ואני אגע בכיסא הכבוד. ובעזרת השם יתברך, ברוך השם ובחסדי שמיים, כל מי שעושה עד איפה שידו מגע, וכל מי שמוסר נפש, אפילו שהוא לא ראוי, הוא לא ראוי. באמת לא מגיע לו את הניסים האלו, לא מגיע לו את השידוד מערכות, לא מגיע לה. אבל בגלל שהוא עושה מסירות נפש, הוא עושה יותר ממה שידו מגעת, ודאי ישועת אדוני כהרף עין. בלי ספק. והעניין של הצניעות, הכי יקרים בארץ, אנשים יודעים שאני עושה את החוזה. מה זה החוזה? החוזה הזה זה דבר גדול ואדיר. חוזה זה אומר, אנוכי אנוכי אדוני, ואין לי בלעדיי מושיעה. אני מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. רופא כל בשר ומחליא לעשות. אנשים מתקשרים אליי, מאות תיקונים עשינו, שמשמור לכם. אנחנו עושים את התיקונים בכותל המערבי בתוך המנהרות, אצל אמא רחל במערת המכפלה, אצל רבי שמעון בר יוחאי, רבי מיר בעלני, סידי בבא סאלי, אצל רבי יורם אברג'ל, בעזרת השם יתברך בכל הארץ, כל קברי הצדיקים, רבי יהודה בן בבא, רבי עקיבא בן יוסף, בכל הארץ, בלי עין הרע בן פורת יוסף, ורואים ניסים ונפלאות. קשרה אליי בחורה, אמרה לי הרב, אני רוצה רק שתבינו מה זה כוח של הצניעות של בת ישראל. מה שרופאים לא ריפו, רופאים נתנו לה שבועות לחיות, שבועות זכורים לא עלינו לא עליכם. הייתה במצב מאוד קשה לא עלינו לא עליכם, על הגידול בצוואר לא עלינו לא עליכם. לא עלינו לא עליכם. תמיד צריך להגיד לא עלינו לא עליכם. כשאדם מזכיר דבר לא טוב, צריך להגיד לא עלינו לא עליכם. זה חובה, זה דין בשולחן ערוך. בעזרת השם יתברך, והיא מתקשרת אליי בוכה. היא אומרת לי, הרב, ראיתי שיעורים. אני יודעת שאתה חותך בבשר. אני יודעת שאתה חותך בבשר, אבל זה הישועה, היא בדוקה. אם יש מקום לחיים, הישועה תבוא. אני רוצה לחיות, הרב. מה הרב אומר? מה עליי לעשות?
אחים יקרים, תראו מה זה כוח של צניעות. אמרתי לרבנית, תביא את כל הבגדים, כל הדברים הלא צנועים, כל הגופיות, שורטים, כל הדברים שחס ושלום לא עלינו לא עליכם. תביא את הכל, אנחנו שורפים את הכל. את מקבלת על עצמך צניעות אמיתית. ואת מוחקת את כל התמונות באינסטגרם, בפייסבוק, מכל מיני מקומות, שלא תהיה תמונה שלך שרצה בכל מיני מקומות. אחים יקרים, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. רופאים אמרו למשפחה, אין לנו מה לעשות. לא עלינו לא עליכם. כשאני באתי ונפגשתי עם אותה צדיקה הזאת, היא הייתה עם סמיכות עליה. לא עלינו לא עליכם, זה אחרי שעשו את הכהנות וזה, ברמינה, לא עלינו לא עליכם, ולא נשאר לה גם שערה בראש ולא גבות וכולי. היא הייתה ילדה יפה והכל, ולא נשאר כלום, היא הייתה מקופפת, והייתה עם סמיכות עליה, והיא מסתכלת עליה ככה, מתחת לסמיכה, והיא אומרת לי, הרב, אני לא רוצה למות, הרב. ודיברתי עם כל מיני רבנים, ונתנו כל מיני עצות, אבל זה לא זה. הרב, תעזור לי, אני רוצה לחיות. ואמרתי לה, אני מכיר את מי שאמר והיה עולם. מי שתלה את השמש, מי שתלה את הירח, מי שברא את כל הגלקסיה הזאת, הוא ישלח לך רפואה שלמה. מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע. אנוכי אנוכי אדוני ואין לי בלעדיי מושיע. אני מחצתי ואני ארפא ואין מידי מציל. את מקבלת על עצמך עזיבת החטא, קבלת על עצמך תשובה אמיתית. כל הבגדים שרפנו. קיבלה על עצמה צניעות. בעזרת השם יתברך. אחי מקרים, השם עדי בשמיים בו העולם. כמובן שעשינו לה את התיקון של הבן ישחי, בנוסף על הצניעות שהיא עשתה. הבן ישחי כותב לעשות תיקון לחולה. התיקון הזה מחיה מתים. אנשים מתים קמו לתחייה. בארץ זה עושה רעש גדול, התיקון הזה. עשינו את זה לנועם אלירז מנס ציונה. זה יהודי שמישהו ירה לו בראש מחצי מטר. לא עלינו לא עליכם, ירה לו בראש. הבן אדם הגיע לבית חולים, מת. מת. אני עם אבא שלו, עם מוריס, ליד המיטה. אבא שלו בוכה, אומר לי, הרב, התיקון הזה של הבן ישראל שאתה מדבר עליו, זה עוזר לו במצב הזה? אמרתי לו, לא במצב הזה. במצב הזה הוא עוד, לשיטת הרופאים, הוא עוד חי. התיקון של הבן ישראל מחיה מתים. 10 אברכים שלומדים כל הלילה. יתרה רבה, יתרה זוטה, תיקון קראת, שופרות, בעלות השחר, מטרת נדרים, מטרת כללות, ספר תהילים מתחלק בין כולם, לפני תפילת הנץ, כולם מתפללים נץ, למחורת, כולם בצום, כל 10 אברכים, כולם בצום. נחים קצת קווים, ממשיכים ללמוד. זה תיקון טילבליסטי, לרפואת החולה. לא עלינו לא עליכם, אל שדי עצמי, דוליותכם בעולם אמן. רופאים הרימו ידיים, הרופאים אומרים למשפחה, אין סיכוי, אין סיכוי. השם עדי בשמיים בעולם, אני עומד עם מוריס ליד המיטה והוא בוכה. אומר לי הרב התיקון גם לזה, אני אומר לו גם לזה. אני אומר לו בעזרת השם יתברך, מוריס, נועם אלירז יעמוד על הרגליים. נועם אלירז ירוץ על הרגליים, הוא יצא לשידוך, בעזרת השם הכל יהיה טוב. והאמנתי באמונה שלמה. וברוך השם היום הוא הולך על הרגליים, ולפני שידוך הוא צריך להתחתן. והוא שמח, והוא בן פורת יוסף בלי עין הרע, שאתה יתמיד בריאותו וירפא אותו אמן. הוא היה אדם מת, אחים יקרים. וככה מלא דוגמאות, אני לא אלאה אתכם במלא דוגמאות, מלא דוגמאות, דוגמאות וכל הסיטואציות, כל המחלות, כל האסונות, לא עלינו לא עליכם, התיקון של הבן איש חי, מחיה מתים, מחיה מתים. אני שימשתי את גדולי ישראל, אני לא ראיתי שום רב בעולם שעושה את התיקון הזה. ראיתי באים בצהריים, שעתיים שלוש, אצל רבנים חשובים, באים בצהריים, יושבים קצת עדרה רבה, עדרה זוטה וכולי, קצת כל מיני קטעים, מתחלק. אבל כל הלילה, עדרה רבה, עדרה זוטה, תיקון קראת לרבנו הארי. התרת נדרים, התרת כללות, ספר התהילים, שופרות, יודעים למידות רחמים. ועושים את זה על קברי הצדיקים, עם נרות שמן זית, כל הקבר של הצדיק, הכל חי, הכל מואר, השתבח הבורא בכל עולמות. זה תיקון הכי חזק בעולם. הבן איש חי כותב בלשון חכמים וברב פעלים, שאם יש מקום לחיים לתת לאדם, יהיה לו חיים. אם יש מצב, אתם יודעים, הזוהר הרי אומר, אם נחתם בתית, אז אפשר עוד לעשות דברים. אבל אם זה בדם, לא יעזור כלום. של רבנו עובדיה עליו השלום נפטר, אז כל עם ישראל היו בצום. כל עם ישראל עשו תיקונים, כל עם ישראל התפללו, אבל הגיע הזמן. אבל לפני זה היה כמה פעמים שהיה בצנתור, והתפללנו ותיקונים וכולי, וברוך השם. זאת אומרת, אם יש מקום לחיים, התיקון הזה לחיים מתים. וברוך השם, אותה ילדה ששרפה את הבגדים ומחקה את כל הפריצות, את כל התמונות הלא צנועות, תראו מה זה כוח, אחים יקרים. מה זה כוח של צניעות. שנגד הרפואה, נגד הטבע, נגד הרפואה, היא מקבלת על עצמה תשובה אמיתית, ואותו גוש של המחלה לא עלינו לא עליכם, זה הופך להיות שומן. ואז הרופאים לא יודעים להסביר את זה. והמחלה מתה. שמדי בשמיים בורא העולם, זכיתי לחתן אותה, וזכיתי גם למול את הבנים. גם לקדש וגם למול את הבנים. ויש כאלו שעשיתי, שמלתי את הבן שלהם, וקרוא ישמו בישראל, מנחם. מסתכל על האבא, אומר לי מנחם, אומר לי ישועת בא דרכך, הנה השם שלו, רוצים לזכור אותך בבית.
כל פעם אני קם במנחם, נזכור את הרב מנחם אדרי, השתבח הבורא בכל עולמות. התגדל והתקדש שם רבה. רבנו יוסף חיים צדיק יסוד עולם. במאמר מוסגר בסוגריים, כל אחד מאיתנו חייב לקנות את הספר הזה. חייב שיהיה לכם את הספר הזה בבית. אנחנו תכף נראה כמה אנחנו צריכים את הספר הזה. הספר הזה זה ספר התיקונים, זה כרטיס כניסה לחיי העולם הבא. קוראים לספר לשון חכמים. הכל נמצא בו. הספר הזה לא עזז מהברכיים של הרב כדורי. רבי יצחק כדורי בן תופחה, עליו השלום, הספר הזה לא עזז מהברכיים שלו. רבי דוד חי אבוחצירא, באחד מההילולות הוא אמר שהספר לשון חכמים לא זז מהברכיים של הבבא סאלי. כל התיקונים שנתנו כל גדולי ישראל, זה היה מהבן איש חי הקדוש. רבנו יוסף חיים. וזה מה שאמר הרב סלמן מוצפי, אבא של הרב עציון מוצפי שיחיה, אבא שלו זכרונו לחיי העולם הבא, הרב סלמן מוצפי, היה צדיק יסוד עולם קדוש וטהור, הוא אמר שאין לנו, אין לנו על מי להישען בכל העניין של התיקונים, אלא על הבן איש חי, על רבנו יוסף חיים, שהוא אהב בית הדין בעולמות העליונים. אחים יקרים, יצאתי לפגישה. יצאתי לפגישה, אני מזהה שזה הולך למקום לא טוב, אני רואה את הצ'יצ'ני, פרצוף שלו מצולק, נראה בן אדם שעבר מלחמות בחיים וכולי, בסדר, מי יודע, לא נביא אנוכי, אבל אני עם כלי עליי, ושאני יעזור, מתפלל לבוא העולם שזה יעבור בשלום ונגמר. אחים יקרים, אני מסתכל עליו בקשר עין, אני רואה את הצ'יצ'ני מוציא את האקדח, מוציא את הכלי, שם לו אותו מתחת לשולחן, אומר לו באנגלית, תצרוב בי. אומר לו, זה שוט, don't move. בצד אחד, יד אחד מתחת לשולחן עם הברזל, ויד אחת הוא לוקח את כל היהלומים והוא מרוקן אותם לתוך התיק. אני רואה את הכל. אני מוציא את האקדח, אני שם אותו פה, מתחת לז'קט, ואני מתקרב עד אליו. אני מרים את הז'קט, מראה לו את האקדח. אנחנו לא שוטרים, לא משטרה, תניח את זה, צא, נגמר. הכי מקרים, זה בתוך לובי בבית מלון. זה בתוך לובי בבית מלון, מאוד יוקרתי וכולי, בבלגיה, באנטוורפן, לא רחוק מהבורסה של היהלומים, מי שקצת מכיר, בעזרת השם יתברך. בקיצור, אחים יקרים, פליקס קם, עומד על הרגליים, דורך את האקדח. חשבתי להניח את הדברים, וזה נסיים את זה, מקצר. בן אדם קם, דורך את האקדח, מקבל עלי את הברזל, אני מוציא, דורך, מקבלים אחד על השני. שמדי בשמיים בורא עולם, אני לא מוסיף לכם לא דבר ולא חצי דבר, שיתגדל ויתקדש שם הרבה. כמו שהדברים היו, כך אני מספר לכם, תראו מה זה כוח של שמירת הברית. של שמירת הברית, ולא אמרתי לכם כלום. הייתי שנתיים באירופה, עם כל החברים, עם כל המיבמה, יהודים לאמסטרדם, לקנות נעליים בחלומות, בחלונות שם, בדמיונות. אני נשאר באוטו, אני בוכה, בוכה דמעות. לא אשכח את זה לעולם. ראיתי את המשנה, שמתי את הכיפה על הפנים. אני לא אשכח לעולם, ובכיתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. תציל אותי, אבא. זכה לי לשמירת הברית, כמו שאתה רוצה באמת. אני לא אחיה את האחר כך, אני לא רוצה להיות אחר כך, כי אני לא אחיה את זה. אני יודע אותך, ריבונו של עולם. וחברים מסתלבטים עליי. מה קרה, נהיית בבא? בקטנה. תראה לי למנשינים. היי, ילדי מדינה. יא צדיקים נסתרים. זה בקטנה. אין יותר בגדולה בכל התורה שלנו. כמו אבון פגם הברית. לכן אומר הזוהר הקדוש מאן דפגים עוד פריט קודש. כאילו פוגם בכל הוראי איתה. מאן דנתיר עוד פריט קודש, נתיר הוראי איתה כולה. מי שפוגם, חס ושלום, פוגם בכל התורה כולה. הכתר של מי שאמר והיה עולם זה היסוד. לכן ברית מילה דוחה שבת וכיפור ביחד. זה היום השמיני. אנוכי עבדכם מועל. מלתי הרבה תינוקות, גם יום כיפור שחל בשבת. זה היום השמיני, דוחה את יום הכיפורים, דוחה את יום השבת. שתבינו מה זה ברית מילה. וזה את עלית על כולנה. השתבח שמו בעולם, אין יותר לפני הקדוש ברוך הוא כמו שמירת הברית. מי שרוצה להיות עשיר, אני אומר לכם אחים יקרים, תנסו אותי. איזה כיף זה לשמור עיניים. איזה כיף זה ריבונו של עולם להיות בתוך הסיטרה אחרה הזאת. להגיע פה עכשיו אליכם. כמה עברתי, כמה נכנסתי, ובכיסא הזה, ובעמוד הזה, ופה, וברוך השם, אבא תודה. רק לשמור על העיניים. היה הקדשה היא בעיניים. צדיקים יושבים מטרתיהם ברשם ונהנים מזיו השכינה, איפה? אומר הבן איש חי בעיניים. אז אם אדם נכנס לטיקטוק ולתוך האינסטגרם ולתוך המדיה הזאת, ופוגם בעיניים, איך יוכל להסתכל על השכינה הקדושה?
וכל השפע זה מהעיניים. כל הברכה של האדם זה בעיניים. הרי מי ששומר על העיניים שומר על הברית. לא שומר על העיניים, לא שומר על הברית. אין משחקים. גמיר על זה, הלכה למשה מסיני. אין אדם מערער אלא מה שעיניו רואות. העיניים רואות, הלב חומד. הלב חומד, כלי המעשה גומרי, נגמר. בשפה שלנו נשפכה הפרטיה. נגמר הסיפור, צדיק. אתה כבר לא מן דאמר. אתה כבר לא מן דאמר. אבל אם אתה שומר על העיניים, אתה שומר על הלב. אתה שומר על הלב, אתה שומר על כל האיברים. בת ישראל הולכת בצניעות. גברים לא מסתכלים בך. לא מערערים חס ושלום. המזל שלך מצליח. יהיה לך הצלחות גדולות לא רק בעולם הזה. שבעולם נזרוק השירות על אותה אישה, וחס ושלום לת לך הולקה בעלמת היתה. חס ושלום זה מפחיד. מפחיד. לפעמים יש אנשים שמקבלים את העולם הבא שלהם בעולם הזה. וחז ושלום שאדם ייפטר מן העולם, הנשמה עוברת לכף הכלא ועוברת דינים קשים מאוד, רחמנא ליצלן. וסיפרתי כמה פעמים, החבר הכי טוב שהיה לי בחיים קראו לו ציון מלכה, זיכרונו לחיי העולם הבא. וציון בא בחלום, אנחנו לומדים בכולל, היה לי כולל בקריות בקריית ים, והיינו תמיד מתפללים ערבית, יושנים עד חצות, קמים חצות, לומדים כל הלילה. זה היה הסדר בכולל. אז כל הלילה זה כמו בצהריים, נכנסים בצהריים, כך זה היה כולל. כולל חצות. כולם באים, לומדים וכולי, והיה שם אווירה עולם. פתאום הדלת נפתחת ככה, ובתל, בת אח של אבא שלי, היא נכנסת אליי, איפה הרב, איפה הרב, היא באה עד אליי, והיא בוכה. היא אומרת לי, הרב, חלמתי את ציון. הרב, זה היה חלום אמיתי, זה היה בארבע לפנות בוקר, לערך. וחלום של עלות השחר, זה חלום אמיתי, כך אומרת הגמרא. מי שחולם חלום בעלות השחר, הוא צריך לקחת אותו בכובד ראש. אחים יקרים, היא אומרת, היא מספרת לי, והיא בוכה, ואני בוכה איתה. היא אומרת לי, הרב, חלמתי את ציון, זכרונו לברכה. הוא דפק בדלת, פתחתי את הדלת, הרב, יכלתי לגעת בו. ממש הכל היה מוחשי, הוא כולו הלבן, יפה תור, יפה מראה. וכשהוא הרים את הפנים, ראיתי את העיניים שלו בחוץ. אחים יקרים, מעשה אמיתי, אמיתי, אני אוהב אתכם, אהבה גדולה. העיניים שלו היו בחוץ, והיו גדולות, גדולות. ומלאות דם. והוא אמר, היא אומרת לו, ציון, מה יש לך בעיניים? אז הוא אומר לה, עיניים, עיניים שלי, לא רואה בעיניים, לא רואה בעיניים. תגידי לרב מנחם שיעשה לי תיקון בעיניים. וזה מה שהיא באה להגיד לי. שבתי בשמיים, קמתי עם הדמעות, בוכה, מתרגש, צמרמורת כל הגוף, הוצאתי את הספר של לשון חכמים של הבן איש חי, זה הספר שאמרתי שכולם צריכים אותו, לשון חכמים. ופתחתי שם, יש שם תיקון למי שהביט במקום ערבה. אם אישה ראתה דברים לא צנועים, גבר ראה דברים לא צנועים, גם אישה צריכה תיקון לעיניים. יש נשים חושבות שהן יכולות לראות הכל, זה לא טוב. זה פוגע בנפש. זה פוגע בנשמה האלוקית. כי לעתיד לבוא תסתכל באור, האור אין סוף, שיא הצחצחות. צדיקים יושבים בתתן ברשם נהלים מזיו השכינה. זה כל התכלית. ישבת בסוכה, תקבל את השכר בעיניים. נהלת הלולה, תקבל את השכר בעיניים. נהלת תפילין, השכר בעיניים. כך כותב הבן ישראל, פרשת בהתחלת שנה ראשונה. שכל השכר זה יהיה בעיניים. כל העולם הבא שלכם זה בעיניים. ולכן, אם אדם לא ישמור על העיניים, שהוא לא יהיה עיוור למעלה. כי מי יוכל? לא כל אחד יש לו עכשיו לבוא בחלום ושהרב פלוני יעשה לי תיקון. אדם ילך למעלה ביסורים קשים מאוד לא עלינו לא עליכם. ציון אמר לבטל, בבקשה תגידי לרב מנחם שיעשה לי תיקון לעיניים. הוצאתי את הספר הזה ועשיתי לו את התיקון למי שהביט במקום ערבה. והוא היה בעל תשובה, רק את התיקון לעיניים הוא לא עשה. וזה תיקון שכל אחד מאיתנו כולם צריכים לעשות אותו. כולם צריכים לעשות אותו. זה מאוד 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 חשוב, אחים יקרים. לפרט לפני ראש השנה, לפני יום הדין, בעזרת השם, השם אוהב אותנו, שאנחנו לקראת יום הדין, מי לחיים, מי למוות, מי לאושר, מי לעוני, מי ללידה, לפריה ורבייה, לזיווגים, לזרע של קיימא, לילדים בריאים, כל מה שאנחנו צריכים עכשיו זה השיעור שלנו. אחים יקרים, זה השיעור. אני מבטיח שמי שישב עד הסוף, בעזרת השם לא נכביד כמובן, אבל מי שישב עד הסוף, אני אומר לכם שהוא לוקח, הוא לוקח בשיעור הזה חיים. השיעור הזה זה חיים. השם ישמור עליכם. ותכף תבינו גם למה אני אומר את זה, בעזרת השם יתברך. בקיצור, אחים יקרים, עשיתי לו תיקון. לקחתי את הספר, אני לא אשכח את זה לעולם. התחלתי לכתוב את התיקון כל מה שצריך. התיקון שלושה ימים. עשיתי לו אקסטרה, כן? משהו מאוד רציני שמשמור עליכם. ואחרי שלושה ימים הוא בא אליה בחלום, עוד הפעם, דפק לה בדלת, היא פתחה את הדלת, והיא ראתה אותו יפה תואר, יפה מראה. והעיניים הכל היה טוב. זה התיקון של רבנו יוסף חיים. צדיק יסוד עולם, שהרבה בסלי אמר לא לזוז מהתיקון הזה. רבנו יוסף חיים תיקן תיקונים על פי העולמות העליונים, כל מה שהנשמה צריכה בעולם הזה. אחים יקרים, היא ראתה אותו יפה תואר, יפה מראה, והוא אמר לה, תגידי לרב מנחם תודה רבה. תגידי לרב מנחם תודה רבה, והוא יסלק משם. השתבח שמו ברוך העולם. זה ציון, זיכרונו לברכה לחיי העולם הבא. אחים יקרים, אני עומד מול פליקס, הוא הוציא את האקדח דורך, זה הצ'יצ'ני, קוראו לו פליקס.
אני דרכתי, ואנחנו מכוונים את הנשק אחד על השני, במרחק של 2.30. 2.30 מטר, ויורים אש. הוא מפרק מחסנית, ואני מפרק מחסנית. במציאות, מה שבסרטים, אבל במציאות הכי מקרים. אני מקבל עליו את האקדח ויורה בום, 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 בום. הוא יורה בי, אני יורה בו, יורים אחד בשני במרחק של 2.30 פרוטוקול. השתבח שמו בו בעולם. אחים יקרים, הוא מקבל 5 כדורים בגוף. צ'יצ'ן הוא גדול, הוא היה ענק, הוא היה בן אדם מאוד חזק. מה שהוא אומר לי בתוך הלב, בתוך המוח, מנחם תסתובב. אני שם יד על הראש, אני מסתובב, אני מקבל כדור בריאה. מקבל כדור בריאה, אני מנסה לרוץ זיגזג, תקמה לי הרגל, נפלתי ברצפה. נפלתי ברצפה, הוא התקרב עד אליי. התקרב עד אליי, הייתי מחרחר, שוכב ככה הלאה. כבר יצאנו, השמשות התפוצצו. כל התפוצץ, אנשים ברצפה, הקילם, הקילם. הוא מתקרב עד אליי, אני כבר יצאתי למדרכה. כבר יצאנו בחוץ, אני שוכב על המדרכה, ואני מחרחר. לא יכול לנשום, לחץ בראש, כאבים, תופת. קיבלתי את הכדור בריאה, הסתובב לי בריאה. אתם לא מתארים לעצמכם, שלא תדעו לעולם. אמן. אחים יקרים, תוך כדי שאני מחרחר, ואני אין לי אוויר, ואני מרגיש שזהו, הוא שם לי את הכלי בראש, והוא לוחץ, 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 מקלל ברוסית, לוחץ, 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 ולא יוצא כדור. השתבח שמו בורא עולם. הוא היה מעליי 10 שניות, 12 שניות, לערך, והוא נפל. לא יצא כדור. כדור שלישי, במחסנית, נשארו 3 כדורים. כדור שלישי, לפני הסוף, היה רטוב. אחר כך השם נראה לי גם את כל זה. השם נראה לי הכל, הייתי בהפרדות, הייתי כמה שנים לבד, וברוך השם, שרבנו יוסף חיים גם בא, גם בא לשם, לבית האסורים. ושלוש לפנות בוקר שהייתי בתוך חושך מצרים, הבן איש חי גם, הנשמה שלו הגיעה אליי גם לתוך בית האסורים, גלוי וידוע לפני בורא עולם. אני בחיים שלי לא נגעתי בסמים, הכי מקווים. לא סיגריות, לא סמים, שום דבר. אם ישאלו אתכם פעם, ראית איזה אדם שלא מסתול בחיים שלו? תגיד הרב מנחם, סייעתא דשמיא, גם לא שתייה, אני גם לא שותה. שמוזגים כאילו עושים לחיים קצת וזה. אז מה אתה עושה בפורים? חייב איני שמסומע, דלו ידע וכו'. קצת יין הולך לישון, מקיים את דברי הרמב״ם, בעזרת השם יתברך. אבל, סחי, צלול, שלא תגיד לי פוצצה איזה פטריה, איזה עניינים, תכף תגידו מה אני מספר לכם, תבינו למה אני אומר את זה, למה נתתי את ההקדמה הזאת. אני בסמים לא נגעתי בחיים שלי, שמשמור עליכם. אחים יקרים, הוא שוכב לידי, ואני שוכב, שנינו בתוך שלולית של דם. אחרי שהוא שם לי את האקדח בראש, לוחץ, לוחץ, ולא יצא כדור, זה פעם שנייה. וכל זה שמירת הברית. כל זה מן דנתיר עוד ברית קודש. קודשא בריך, לא סידני בבא סאלי עליו השלום. לא רבי שמעון בר יוחאי, לא רבי מאיר בעל הנס, לא בן איש חי, לא רבי נחמן מברסלב. עליהם השלום זכותם יגן עלינו אמן. קודשא בריך, הוא אומר רבי שמעון בר יוחאי, מן דנתיר עוד ברית קודש. קודשא בריך הוא בכבודו ובעצמו נתיר לה. אתה שמור, אתה מוגן מכל רע. יפלו אויביך תחתיך. את הולכת בצניעות, אל תפחדי מכלום. את מוגנת, את שמורה, בעלך שמור, הילדים שלך, הבריאות שלך, השמחת חיים שלך, כל מה שאת צריכה. אם באמת אישה שומרת על הצניעות, אין יותר מזה בעולם, אחים יקרים. זה העניין של הצניעות של האישה ושמירת הברית של הגבר. אחים יקרים, אנחנו שוכבים אחד ליד השני, הוא זרוק בתוך שלולית של דם, ואני בתוך שלולית של דם. זרוקים אחד ליד השני, אני הייתי פצוע קשה, 2 כדורים בגב, הוא קיבל 5 כדורים. בחזה, בכתף, בבטן, נפל גם פצוע קשה. עצר איזה רכב, יצא מהאוטו, what happened, you need to help? איזה פלמי אחד. כמו שאומרים ישראלי, פלמי, בבלגיה. You need to help? הוא התרומם, התיישב כאילו, ושם לו את הכלי בראש. take me now, speed up. הוא צועק לו, ואני ככה, אני בראש. מחרחר את החיחורים שלי, ואני בכאבים תופת, ואני שומע את הכל, אני רואה את הכל. הוא שם לו את הכלי בראש, הוא אומר לו, תק מינה, הוא הספיטה לפני, כאילו. קח אותי עכשיו בית חולים, לא, אני רוצה אותך. לקח אותו, הרים אותו, הכניס אותו לאוטו, לקח אותו לעזאזל. זה היה נס. כי אם הוא נשאר את הזמן שלי, ודאי הוא היה מת. ואם הוא היה מת, והוא אחר מחפר אבון, לא יודע אם הייתי יושב פה היום, כן? ברוך השם, יתגדל ויתקדש שם הרבה. זה עוד נס שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. אחי מקרים, נשאלתי בתוך שלולית של דם. בגיל 22 הייתי. שומר תורה ומצוות קלה כמחמורה. שומר שבת, 3 תפילות ביום, לימוד תורה. כל השבת הייתי בבית כנסת, תלית קטן עליי, הכיפה בכיס. הייתי חרדי לכל דבר. חרדי לכל דבר, אבל נראה חילוני לכל דבר. בסייעתא דשמיא, ומשפיע על כל החברים, ושומרים שבת, ודואג להביא להם את הסעודות, ומבשל להם.
כל מה שצריך זמרונים, דברי תורה, אחד בלילה, כולם יושבים, בלבלים את המוח, הייתי חותך לבית כנסת, והולך שם לאדמור, יש שם אדמור מהציצים של הבעל שטו, מי שיודע קצת, באנטוורפן, בבלגיה, יש שם קהילה מאוד מאוד חזקה. הייתי הולך לאדמור, ושומע את כל הזמזומים, וכל השירה, וכל הדברי תורה, ברוך השם, מתקדם, מתקדש ברבה. אחים יקרים, שוכב בתוך שולית של דם, מלא דם איבדתי. אני אומר, ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי. הגמרא אומרת, כל מי שמתוודה לפני שהוא מת, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. אמרתי, חטאתי, עוויתי, פשעתי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זה הזוהר. קיימתי גם את הגמרא וגם את הזוהר. הזוהר, מי שעומד להיפטר מן העולם. ויספיק להגיד שמע ישראל, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. הגמרא עם הוידוי והזוהר עם שמע ישראל, הספקתי לעשות את שניהם. אז מובטח לי שאני בן העולם הבא. והרגשתי שזהו, זה עומד להיגמר. מישהו פעם אמר לי, באיזה דרשה, אומר לי, אז הרב יופי, על הכיפק, תרצת לי את הכל. אני אעשה מה שאני רוצה, אני אסתלבט על החיים, על העולם. וואלה, ביום האחרון הרב, אני אגיד, חטאתי, עוויתי, פשעתי, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, וזהו, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. זה היה בנתניה. ישב ליד ילד, היו כמה ילדים צדיקים של אחד מהמשפחה שם. הוא ענה לו, הילד ענה לו, אומר לו, מה אתה חושב, הקדוש ברוך הוא אוכל במבה? כך הוא אמר לו, לא הספקתי לדבר. הוא אומר לי, אני אסתלבט, אני אעשה מה שאני רוצה, ביום האחרון אני אעשה תשובה, הרב. אני אעשה תשובה, והקדוש ברוך הוא זהו, נגמר. הוא אומר לו, אתה חושב הקדוש ברוך הוא אוכל במבה? מה, הקדוש ברוך הוא פרייר? כך אומר לו הילד. אמרתי לו, אשריך, אני אסביר את מה שאתה אומר. כתוב מגלגלים זכות, זכות על זכאי, וחובה על חייו. מי שיהיה חייו, הוא לא יזכה לפינה הזאת. בדרך כלל, המוות זה יום של בעלה. זה רגעים של בעלה. שאדם רוצה לחיות, נסה לחיות, נסה לחיות עד שהנשמה מתנתקת מהגוף, כמו שאני אספר לכם עכשיו, זכיתם, שמשמור עליכם הכל על הבשר שלי. אבל ביום המוות יש בעלה, והנשמה מתנתקת מהגוף, אדם לא יספיק להגיד את המילים האלו. אבל מי שחי את השם, ברוך השם, אז בורא עולם נותן לו גם את הסייעתא דשמיא שברגעים האלו, הוא יהיה שפוי כדי להגיד את שמע ישראל ואת הוידוי. וזה מה שקרה לי, אחים יקרים. אמרתי את שמע ישראל, את הוידוי, 2-3 דקות לערך, אחים יקרים, תקשיבו טוב מה אני אומר, התנתקתי מהגוף. אחים יקרים, הייתי מת, מוות, לא יודע איך תגדירו את זה, מי שאמר קליני, מישהו אמר זה, כל אחד אמר משהו אחר, לא יודע איך, אני מספר לכם את מה שעברתי, חי וקיים, ברור ברור, גלוי בידוע לפני בורא עולם. התנתקתי מהגוף, ואני מרחב בגובה של 2 מטר לערך. ואני... כאילו הכניסו אותי לתוך נורת פלורוסנט. תקשיבו טוב, אני אומר לכם, הכל היה מלא אור. אתם רואים את האור הלבן הזה, את הנורה הזאת? זה חושך מצרים. לעומת האור שראיתי, האור היה פי מיליארד מהאור שאנחנו מכירים. אבל אור לבן, ולא מסבר. היה מאיר אור חזק חזק. ואני מסתכל בתוך האור הזה, ואני רואה את החיים שלי עוברים. סוסים, ים, בילויים, חברים, כל מה שעבדתי בחיים, בגיל קטן. אבן, הרמתי אבן, פיצצתי את הכובע של המונית, את הטקסי. אסור, זה גזל. כל מעשיך בספר נכתבים אל לטוב ואל לרע, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. סוף דבר, הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. זה כל האדם, תורה ומצוות. הנועם אלי מלך, מי לא מכיר את הנועם אלי מלך, צדיק יסוד עולם, זכותו יגן עלינו, אמן. צדיק יסוד עולם, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, יש מנפה, הוא ייקח אותך, צדיקה, ישים אותך במנפה וינפה. כל מה שלך בצניעות, כל מה שקראת, וכל מה שהתפללת, וכל מה ששמרת, כל מה שעשית עמיק, וחינוך הילדים, הקדושה, הצניעות, כל מה שעשית, זה מה שישאר לנצח. כי גזחיש ונעופה. כי גזחיש ונעופה, אנחנו טסים מן העולם. ימינו כצל עובר, אין זמן. אנשים חיים בדמיונות, נעשה ככה ונעשה ככה, מלא תכנונים. אבל אם אתה רוצה להצחיק, אתם מכירים את זה. רוצה להצחיק את בורא עולם, תגיד לו את כל התכנונים שלך נשמה. כי רבות מחשבות בלביש, ועצת אדוני היא תקום. ואני תמיד הייתי דוגל בדברי הגמרא. הגמרא אומרת, אני אגיד בארמית, ואתם תגידו מה זה בעברית. הגמרא אומרת, ואילן דמתנן, ואילן דמתנן, ואילן דמתנן, ואילן דמתנן.
בעברית, אוי לנו שאנחנו עתידים למות, אוי לנו שאנחנו עתידים למות. אומרת הגמרא, ואנן מנענה בטרח, בסדר, עתידים למות. הרי זהב הדילול, אחד מהחכמים עשה שמחה, ואחד מהחכמים אמר, אוי לנו שאנחנו עתידים למות. אז אמרו לו, אבל בסדר, עכשיו ייצבת אותנו, כי הם היו בעד החטובה, יותר מדי שמחים. מנענה אמר להם, תהיו בשמחה. אי דה תורה ואי דה מצווה ואי דה תשובה מגן עלה ממדינה של גינה. התורה שאנחנו לומדים והמצוות שאנחנו מקיימים והתשובה שאנחנו עושים, עזיבת החטא. אנשים לא יודעים מה זה תשובה. עזיבת החטא, אתה יודע מה זה תשובה? זה לא נגמר בכיפה, זה לא נגמר בכיפה בציצית צדיק. עזיבת החטא זה בעל תשובה. אני כבר לא עושה את החטאים. נכון שהעבר לא נמחל. אתם יודעים שאדם חזר בתשובה, העבר שלו לא נמחל? אנחנו נדבר על זה בהמשך. נפתח את הדברים, אני אביא לכם ראיות אחד לאחד. שחור על גבי לבן. מכאן והלאה אתה לא מקלקל. אבל העבר לא נתקן. עד שיבוא על האדם איסורים. אני לא רוצה איסורים הרב. לא רוצה איסורים. מאיפה הראיה אנחנו נראה בהמשך? יביא רמב"ם הלכות תשובה. נביא את הגמרא במסכת יומא. נראה את הדברים בפנים ואת הזוהר הקדוש. לכן אמרתי, השם אוהב אתכם שאתם שומעים את הדיבורים האלו. שומעים את השיעור הזה, בעזרת השם יתברך, זה שיעור שילווה אתכם לכל החיים. בזכות השיעור הזה, האישה תהיה בריאה, ילדים בריאים, מי שלא זכה להתחתן, יזכה להתחתן, מי שלא זכה לפרנסה, יזכה לפרנסה טובה. בעזרת השם יתברך, הכל ייפתח. אני אומר לכם, מי שיאמץ את מה שאנחנו עוד מעט נגיד, בעזרת השם יתברך, וזה לא אני אומר. רבנו יוסף חיים, בעל הבן ישראל צדיק יסוד עולם. אני רק רוצה לספר לכם קצת מהמוות שלי, שנראה קצת מהעולם הבא, אחים יקרים. בקיצור, אני מרחב באוויר בגובה של 2 מטר לערך, וכאילו הכניסו אותי לתוך נורת פלורוסנט, החיים רצים, אופנועים, סוסים, ים, כל מה שעברתי בחיים. עכשיו, אחים יקרים, אתם מבינים? התמונות שזזות, תמונה אחרי תמונה, שחור על גבי לבן, אני מרגיש את המציאות. אם בתמונה הזאת שאני רואה שם, הייתי בבלגן והייתי בבעלה, אני מרגיש עכשיו בנשמה את מה שאני רואה בבעלה. ופתאום מתחלפת תמונה ואני בשמחה, אז אני בשמחה פה. ואם זה פחד, אז אני בפחד. ואם זה עצוב, אז אני עצוב. וזה סרט נע, ואני עצוב, מפחד, מבועל, עצוב, שמח, מפחד, מבועל. זה מה שהרגשתי במוות. וכל אדם, אין גבר שיחיה ולא יראה מוות. כולנו נגיע ליום הזה. ואתם תזכרו טוב את הדיבורים האלו. אחים יקרים, כשראיתי את כל זה ואני רואה את החיים רצים, אני מסתכל על הרצפה, אני רואה את הגוף שלי בתוך שלולית של דם. ואני אומר לעצמי, מנחם, מה זה? אני לא מבין, אני לא מכיר רוח. אני לא יודע מה זה נשמה. אבל כשהייתי מרחף מעל הגופה, אני מסתכל על הגוף, אני רואה את הגוף שלי בתוך שלולית של דם. ואני מנסה להבין מה זה, אני לא מבין למה אני שם. ככה, אני מתאר לכם ממש מה שעבר עליי באותו רגע במוות. אבא שלי קרא לחולצה, אחותי באה לזהות הגופה. כמו שאני אומר לכם, הייתי מת. מת, רופאים, חיסו אותי בסדים. לשלב מסוים. אחר כך, מה שנעשה בהמשך. אחים יקרים, הייתי מת, ואני רואה את הגוף, ואני רואה הכל, ואני רואה את החיים רצים, והיה לי פחד שאי אפשר לתאר אותו. אני הייתי במצבים של פחד בחיים, קשים מאוד. אין פחד כזה. תמיד תזכרו את עומק הדין. זה תמיד, זה הגמרא במסכת פסחים, בדף נ"ד, הגמרא אומרת עומק הדין, מי יכול לעמוד עליו? מי יכול לעמוד בעומק הדין, ביום הדין הגדול והנורא? אין כוחות. מלאכים, כתוב בזוהר, רבים דפתי הברכות בספרות, מלאכים באים וגוררים את הנשמה לדין. אתה לא יכול לעמוד, אתה לא יכול ללכת. גוררים, אין כוח, מהפחד, מהרגע שלו, מכל הלבה, מכל היום ונורא. לפניו נעבוד ביראה ופחד. השתבח שמו בורא עולם, קם יראת שמיים. אם אדם היה קצת מעמיק, אדם לא רוצה להעמיק. אדם קצת בשקט, ישר לוחץ פליי, ישר פותח את הקהל רוצים, זה בירה פותח. ישר לוחץ פליי, זה עם איזה שיר, לא יכול בדממה. למה בשקט, הכל האמת צפה. הכל צף לאדם. הוא לא רוצה להיות בשקט. הוא לא רוצה שהאמת שלו תצוף. וזה לא טוב. כי כשהאמת צפה תשבו לבד, כשאדם עושה את ההתבודדות, רק שב לבד, אתה לא צריך כלום. שומר יאללה, אני אשמע לי ידבר, רק תשב. שתוק. זה רוח, זה נקרא חשמל. חש, מל. חש, שתוק. חש, תשתוק. מל, תדבר. עוד מעט אתה תתחיל לדבר, אל תדע. אבל קודם כל תשב, תשב צדיק, תסתכל על השמיים, תסתכל על הים, שב על איזה שובר גלים, שב על איזה מקום ככה, מקום כזה שלא, אין שם פריצות, בעזרת השם יתברך.
ומקום חי, מלבלב, ביצים, דשא, מקום חי, לא סינתטי, דשא אורגינל, כן? בסייעתא דשמיא. ושב בשתיקה, ואתה תראה שהכל מתחיל לצוף לך. הגויות, כל מה שאדם פגם, נידה, כל מה שאדם פגם. כל האשת איש, יש את איש, היא הייתה נשואה, לא הייתה נשואה. אנשים בזווח, נשואה, לא נשואה, אני לא יודע. כל החיים שלו הולך בספק, ספק עם מטריה המלאק. רחמנא ליצלן, תכף יסביר גם מה לעשות, איך לעשות, בעזרת השם יתברך. אבל אם אדם יישב בהתבודדות שלו עם בורא עולם, ובורא עולם רוצה אותך, השם רוצה שתישב איתו. פנה זמן לבורא עולם, תפנה זמן לכל העסקים, לכל האנשים בעולם. מה עם בורא עולם? איפה חצי שעה, 40 דקות? הלוואי שעה, אבל לפחות תתחיל חצי שעה. תשב ככה בהתבודדות, תשתוק, רק תשתוק. תתחיל לחשוב ותראה את הדברים, איך הם צפים. תחשוב כמה השם גדול וכמה אני כלום. השתבח שמו בורא עולם. כן, אני תמיד זוכר את הקביעה בן מהללל. קביעה בן מהללל אומר, הסתכל בשלושה דברים. ואין אתה בא לידי עבירה, אתה מאין באת, ולאן אתה הולך. ולפני מי אתה, דין ייתן דין וחשבון. ישבתי בבית מדרש ואמרתי, מנחם, מנחם, אני לומד תורה, אני רוצה להתלבש בדיבורים. אני נושם את התורה, אני לא סתם לומד תורה, אין דבר כזה. מי שילמד את התורה ויחיה אותה, ינשום אותה ויתלבש בתורה הקדושה, אז יהיה לו לב טהור ברע לאלוהים, ולב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. ואז הייתי יושב ולומד את הקביעה בן מהללל, אומר, להסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בלידי עבירה, דם מים באת, והייתי יושב ככה, עם המים ככה, דם מים באת, אני אומר לעצמי, הנה מנחם, הנה טיפה לב, כליות, ריאות, עיניים, איך אומר דוד המלך, מבשרי חזה אלוקה, כולנו מטיפה, טיפת זרע, טיפת נוזל, תראו מה השם יצר, השתבח שמו בורא עולם. איך אומר הבן איש חי, והעולם חשבו שזה יריקה בעלמא. כך אומר הבן איש חי, והעולם חשבו שזה יריקה בעלמא, לא ידעו מה זה זרע. ולא ידע בני נשה, ולא ידעו בני אדם, שזה ה-DNA של בורא עולם. כולנו DNA של בורא עולם. מן דנפח, מי דילה נפח, מי שנפח בנו נשמה, ממנו נפח, יתגדל ויתקדש אל הרבה. אחים יקרים, השם יגן עליכם אלף המגן לעולם, אמן. אני מרחב באוויר, ואני רואה את הרוף שלי על המצפה, בתוך שלולית של דם. וכשראיתי את הסרט נע, את כל החיים רצים, ראיתי גם תמונות, בום, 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 בום. גם את היריות ראיתי. ואז הסתדר לי, הבנתי. אני אומר לעצמי, מנחם אתה מת. ככה אני אומר לעצמי, מנחם אתה מת. נורית על המוות, זהו, אתה מת. לא, לא, לא ידעתי. לא ידעתי כלום, אבל ידעתי שאני הולך לבורא עולם, הייתי בצער גדול מאוד מאוד. לא התחתנתי, רציתי קלה, רציתי אישה, רציתי ילד שיגיד עליי קדיש. רציתי אישה טובה, צנועה, צדיקה, שאני אוכל בעזרת השם להתחתן, לבנות בית קדוש, לזכות לבן זכר שיגיד עליי קדיש, לא זכיתי לילד. אדם שנפטר מן העולם בלי ילדים, כאילו מת כלא היה בעולם. מת תרתי משמע, רחמנא ליצלן. אלא אם כן הוא עשה איפה שידו מגעת, הוא משתדל להביא ילדים, פריה ורירה וכולי לעשות, ולא הצליח, זה משהו אחר. שלא נדבר על העניין של ההפלה, אנחנו נראה את זה בהמשך. חייב לתקן את העניין של ההפלה של הרצח. זה רצח, בלשון התורה זה ממש רצח, הפלה. אין משחקים. בקיצור, אחים יקרים, היה לי קשה שהמשפחה לא היו לידי. לא נפרדתי מהם. הפרידה מאוד קשה. לכן שחז ושלום לא עלינו לו, עליכם אחד מהקרובים בבית חולים, והרופאים מרגישים שזהו, אז מה הם עושים ישר? מזיקים את המשפחה. כדי שיהיה לה מנוח, מנוחה. כי כשהמנוח נפרד מהקרובים, אז יש לו איזו הקלה. אבל אם הוא לא רואה אותם, הוא בצער גדול. זה קשה מאוד. קשה מאוד, רחמנא ליצלן. וזה מה שקרה לי. אחים יקרים, אני מרחף באוויר, גובה 2 מטר לערך מהגופה. אני מסתכל על הגוף שלי, ואני מנסה להבין מה רואה את מה. ותקשיבו טוב מה אני אומר לכם. כמה זה אמת, עד 120 שנה כולם יעברו את זה. אחים יקרים, אני מסתכל על עצמי ואני מנסה להבין מה רואה את מה. אני מרחף מלמעלה ואני מסתכל להבין, אבל אני יודע שאני נוריתי ואני מת. ואני מסתכל על עצמי ככה, בצורה כזאת, ואני רואה את עצמי כולי אור לבן. ואני רואה את הידיים ככה, כמו שאני אומר לכם, אני רואה את הידיים ואני מנסה לגעת ככה בידיים. אני רגיל לחומר, אני לא יודע מה זה רוח. אבל אני עושה ככה, כמו שאני מראה לכם, והיד עוברת ככה, יד בתוך יד. באוויר, השם מדי בשמיים בורא עולם, שיתגדל ויתקדש שם רבה. כמו שאני אומר לכם, אני מנסה לגעת ככה בידיים, אני רואה את הידיים, הכל לבן אור. איך שהאדם נראה פה בעולם הזה, ככה הוא ייראה לעולם הבא. יש לו זקן צרפתי,
אין לו זקן צרפתי. יש לו קוקו, קוקו, קוקוריקו. מה העניין? מה העניין של הפאה שמשמור עליכם? מה העניין של הפאה? מי צריך פאה? אתם יודעים איך התימנים קוראים לזה? סימונים. זה סימנים שאתה יהודי. אדם שים אותו בין אלף גויים, קח לו את הכיפה, קח לו את הבגדים, ועכשיו ימשור בחוף הים בין אלף גויים. איך תזהה שהוא יהודי? זה הפאות. יש בזה עניין גדול על פי הקבלה. הבן איש חי כותב בבן איש חי, איך שאתה נראה פה, ככה תראה למעלה. יש לך פאות? תהיה עם פאות. יש לך זקן? תהיה עם זקן. מה תרוויח שהמזיקים בשמיים יתרחקו ממך? יש מישהו שיש לו שם גדול וכבד למעלה בשמיים. איך קוראים לו? אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו עליהם השלום. ושיהודי הולך עם דיוקן של יהודי, שהוא נראה כמו יהודי והוא לא נדמה לגויים, ושבת ישראל הולכת בצניעות והיא נדמת ליהודיה כשרה, אז בעזרת השם הדיוקן למעלה יהודים שהוא יהודי. ואני אומר לכם, הסתכלתי על עצמי וראיתי את עצמי ממש שלם, שלם. אני עושה ככה, אני רואה את הידיים. אני מנסה לגעת ביד, והיד עוברת יד בתוך יד, ככה באוויר. אני מנסה לגעת ביד, ככה הזרוע, והיד עוברת ככה באוויר. אני לא מצליח לגעת, זה עובר באוויר, אבל ממש פה ביד. אני רואה את החזה שלי, כולי לבן אור, אני מנסה לגעת, והיד נעלמת בתוך הגוף. מוציא חוזר קריאות יד. אני מתקרבת לרופא, הרופא והרופא, הם הייתי שוכב על הגב, הפכו אותי על הבטן. גזרו לי את המכנסיים, את החולצה, והם נותנים לי טיפול. מנסים לעצור את הדם ולטפל בי. אני מנסה לגעת ברופא, אני ככה עם היד, מנסה לגעת בחזה של הרופא, היד שלי נכנסת בתוך הגוף שלו. השם ידי בשמיים בורא עולם ככה. הרי הנשמה הטהורה זה מנחם. דוד, יעקב, יצחק. מודה אני לפניך מלך חיים וקיים, שהחזרת בי נשמתי, איי איי איי. אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה, אתה בראתה, אתה יצרת. ויצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו. נשמת חיים, זאת הנשמה. אל תשרוף אותה אצל הגויות. אל תשרפי את הנשמה שלך, אל תעלי תמונות, לא על היחטה, כי זה יעבור. והתמונה תישאר לנצח, היחטה הזאת תשרף, אחותי היקרה. אל תעלי תמונות, הרבה אנשים רואים, הוא עשה לך לייק, קודשא בריך הוא דונט לייק את. תזכרי את זה טוב טוב. כל לייק זה עוקב, וכל עוקב זה פוגם, וכל פוגם זה טיל, רחמנא ליצלן. זה עוד דינים, זה עוד צרות, זה עוד לא עלינו לא עליכם. והוא רחום מחפר עוון. קשה לתקן, אחים יקרים, קשה לתקן. זה לא פשוט. עוד מעט אנחנו נדבר על תיקונים. לא הרבה אנשים נכנסים בעובי הקורה של התיקון. לקלקל, הכי קל בעולם. לרדת הירידה עם סקטים, אח שלי היקר. יורד, פזצת. לתוך העבירות. איזה יפה נשמה. פרימה ותולעה. מה יישאר מהיופי הזה? לא יישאר כלום. שקר אכן והבל היופי. אישה יראת אדוני, היא תתעלל, זה נצח. כשתבח שמו בורא עולם, אני חזרתי בתשובה, הסתכלתי תמונה על אמא שלי, אמא שלי הייתה יפה, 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 בלי עין הרע. ממש יפה. והיום אני מסתכל על אמא, אני אומר לה, אמא, את מחזירה אותי בתשובה תמיד. מסתכל על תמונות שלך כמה הייתי יפה, ואיך אנחנו משתנים חיים. איך אדם מסתכן, איך אדם משתנה, ואיך אדם, השם יעזור, זה כבר לא, כן? בת 30, בת 60 פלוס וכולי, החיים משתנים. לא לאבד עולם הבא, זה עובר, זה חיי שעה. לא לאבד את העולם הבא, כי אם אדם ילך אחרי העיניים שלו, רחמנא ליצלן, היום זה ההילולה של שמשון הגיבור, שמשון בן צללפונית, זכותו יגן עלינו, אמן. והלך, והרמק, רבי משה קורדבר, הוא עליו השלום, שמשון הלך אחרי עיניו, הגמרא אומרת, ניקרו לו את העיניים, ניקרו לו את העיניים. אסור ללכת אחרי העיניים. ואם אדם ישמור על העיניים, הוא הכי מאושר בעולם. כי אם אתה לא תראה את כל מה שמסביב, לא יקר לך. אתה תשמח במה שהשם נתן לך. וגם כשראית הכי יפה בעולם, הוא אומר, תגיד עכשיו, זאת הבחורה הכי יפה בעולם. קח אותה, צדיקה, זה שלך. הרי את מקודשת לי. חצי שנה, שנה, אתה תחפש כבר, תסתכל על דברים אחרים. זה כבר לא מעניין. אז אם תסתכל שם ושם, לעולם לא תהיה במנוחת הנפש. לא תהיה מאושר במה שהשם יפח נותן לך. ואותו דבר אישה לא תהיה מאושרת במה שהשם נותן לך. לכן, אין עניין, מה שמסביב לא שייך לנו. זה לא שייך לנו. תשמור על הקדושה של העיניים, אתה תהיה הכי מאושר בעולם. תנסו אותי. קודם כל, הפרנסה שלכם היא מקום למקום לגמרי. אתם תראו ניסים בפרנסה. אני אומר לכם, זה השירות. לא אני, הזוהר. כתבתי חיבור על שמירת העיניים,
והשם יאיר לי את העיניים, עיני כל אליך יספרו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. עיני כל אליך יספרו, עיני כל אליך יספרו. מי ששומר על העיניים הוא נקרא עיני כל אליך יספרו. ואז מה ההמשך? ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. שפע, הכל, בלי חובות, בלי הלוואות, בלי גזל. לא צריך את כל זה. אתה תהיה הכי מאושר בעולם. אבל אם עיני כל אליה יסברו, ואין אתה נותן להם את אוכלם בעיתו. ואז אנשים לא מבינים, הרב דברך אותי לפרנסה. מה זה יעזור פרנסה הצדיק? זה בר נסה, זה זהו צדיק, פרנסה. העגלה הזאת היא כבר לא נמצאת. למה? כי האדם פוגם בעיניים. מה יעזור עם האינסטגרם? אח שלי היקר, מה יעזור לעיניים האלו? מה יעזור לפרנסה הזאת? ומי שאתם רואים שהפרנסה אצלו בשפע והוא לא שומר על העיניים, לא להתבלבל. זוהר מפורש. ויציצו כל פועלי אבן. אומר רבי שמעון בר יוחאי, צצים, רכבים לפנים, בתים לפנים, בילויים, כספים, עשירות, השם לא חוסך מהם, נותן להם 100 מיליון דולר, 200 מיליון דולר. אני ישבתי עם אנשים כאלו. אבל אין להם חיים, רחמנא ליצלן. ויציצו כל פועלי אבן, למה? מה המשך? להישמדה מדעד, אומר הזוהר הקדוש. להישמדה מדעד. מי רוצה להישמד מדעד? מי רוצה לאבד עולם הבא? 70 שנה מגבורות, 80 שנה כגלחיש ונעופה. אין לאף אחד תאריך. אף אחד לא יודע מה יהיה. בעזרת השם ידבר, מקווים שכולכם בעזרת השם, כולנו לחיים ארוכים ומתוקנים, אמן. ואנשים, והילדים, וכולם לחיים טובים ומאושרים. אבל אדם מחבל לעצמו, מחריבה איך הוא מעשה, איך ממך יצאו, רחמנא ליצלן. כשאדם פוגע ומקלקל, מביא על עצמו את החולי, מביא על עצמו את המיטה. אנחנו נראה את זה בהמשך, בעזרת השם יתברך. אחים יקרים, שמירת העיניים זה הכל. תזכרו את זה טוב. אתה רוצה להצליח, אח שלי היקר? תזכור את זה טוב. אתה רוצה להיות עשיר? רוצה להצליח בפרנסה? ניסים בפרנסה, ניסים ונפלאות. זורע צדקות, מצמיח ישועות. אז זורעים בדמעה. מה זה זורעים בדמעה? פלגניים ירדו עיניי, על לא שמרו תורתך, ריבונו של עולם. פלגניים ירדו עיניי. למה הדמעה יורדת מן העין? אומר הבן איש חי, למה הדימה יורדת מהעין? למה לא מהאוזן? למה לא מהאף? למה לא מהפה? למה הדימה מהעין? ללמד אותך שכל הצער שבא לך זה בסיבת גם העיניים. כך כותב הבן איש חי, כל הצער שבא לאדם בסיבת גם העיניים. לא תטורו אחרי לבכם ואחרי עיניכם. הכל זה גם העיניים. היה הקדישה היא בעיניים. כל הברכה של האדם זה בעיניים. כל העולם הבא של האדם זה בעיניים. הכל זה בעיניים, אחים יקרים. וזה, זה המשחק של השטן. להראות לאדם כל היום. תראה את האומה קנה, תראה מה הוא עשה, תראה מה זה, תראה מה היא עשתה, תראה איך היא זכתה, כמו נאו יושב 50, מה הוא נעשה, הוציא, לא יודע, מה הוציא סיגריה? סיגריה חשמלית. כשאתה בא לבוא, עשיתי סיבור במיאמי, זה מה, הוא אומר לי, ראית את סיגריה חשמלית, תראה מה הוא קנה, נהיה לו 100 מיליון דולר. כשאתה בא לבוא בכל העולמות. כל אחד עכשיו זה התחפושת של היצר הרע. מי שרוצה להיות עשיר, אחים יקרים, תקשיבו טוב. תבחנו אותי. שמירת העיניים. לא אני אומר, בן איש חי. פלגי מים ירדו עיניי, על לא שמרו תורתך. כל דמעה אחת זה כנגד הדמעה של הזרע של החיים, אומר הזוהר. זה נקרא הלובן העליון. הבן איש חי אומר שהדמעות ירדות, ייקח את הדמעה, ותעביר אותה על המצח, ותגיד, הדמעות האלו יחבו חרון הפה שבורא עולם מעליי, כי זה אש, והדמעות זה המים, זה הלובן העליון, ומכבים את הדינים, זה שמירת העיניים. כשיהודי עומד בניסיון, עוברת עכשיו אישה, והוא רחום מכפר עוון. אה? זה בדיוק מה שאתה אוהב, אה? אני חבר לי מישהו, אומר לי הרב, אבל אין דברים הרב, זה בדיוק אני. אני אומר לו, תקשיב טוב, יצר רק חפש לך, נשמע. עכשיו השטן עשה פסים, עשה לך ציפורניים, אח שלי עשה לך. בוטוקס, איך זה נקרא? בוקוקס, לא יודע אפילו איך זה, שם יעזור. בא לך, עשה לך הופעה, אבל תדע לך,
איך אומרת הגמרא, אה? רבי מאיר בעל הנס חוצה את הנהר בשביל לעשות עבירה, והשטן נגלה לו, הוא בהתחלה יחפש לו לאישה הכי יפה בעולם, ואז שהוא הגיע, יצא כרוס בשמיים, היזהרו ברבי מאיר ובתורתו, ואז הוא התגלה לו, אמר לו, תדע לך, אם לא מכניסים עליך בשמיים, הייתי עושה אותך תרתי מים. אותו דבר רבי עקיבא עולה על עץ דקל, לבגום. גם אותו דבר הייתי עושה אותך תרתי מים, רבי עקיבא, רבי מאיר בעל הנס, נורא באמרב, אמרב חסידי, הצדיק יסוד עולם. אומר הבן איש חי, אם אדם לא ישמור על העיניים, הוא יהיה תרתי מים. מה זה תרתי מים? הוא יהיה עני. בר מינה לא עלינו, לא עליכם. לכן, אחים יקרים, המפתח, הסוד של הכל, זה לעמוד בניסיונות. אתה רוצה יחטה? רוצה מטוס פרטי? לא יודע למה זה טוב, אבל לא משנה. שמור על העיניים, אתה תיתן שפע גדול עם הרחל, מידה כנגד מידה, היא תאיר עליך, ואתה גם תזכה לשפע גדול. וזה אמת לעמידה. בקיצור, אחים יקרים, אני רוצה לסיים את העניין הזה של הדין, של הבן איש חי, שפט אותי בשמיים, אני מרחף מעל הגופה, אני רואה את עצמי כולי אור, אני מנסה לגעת בידיים, ביד עוברת ככה יד, בתוך יד, אני עושה ככה ביד עוברת, נסה לגעת בחזה, היד עוברת, נכנסת, אני רוח, הבנתי שאני רוח, וזה מדהים, מדהים, אחים יקרים, כי כל אדם רוצה לדעת מה יהיה איתו, ואיך הנשמה, ולאיפה היא תלך, ואיזה מעברים היא תעבור, ואיך להינצל מכל הכפקה לעולם התור, גלגולי נשמות, חז ושלום, חיבוט הקבר, כל הדינים, חיבוט הקבר הוא קשה מאוד. אתם יודעים מה זה חיבוט הקבר, נכון צדיקים? יודעים או לא יודעים? לא יודעים. לא יודעים. אתם יודעים ששלחתי מישהו לקבר לשמוע? אתם מכירים את המעשה? שלחתי מישהו לבית הקברות, שם את הראש ככה על הקבר ושמע חיבוט הקבר מתוך הקבר. שמעתם את זה? לא שמעתם. שמשמור עליכם. חיבוט הקבר, מה זה חיבוט הקבר? רבי מאיר בעל הנס בכה. הוא בכה. אמר לנו מסתפין המדינה דעלמה דעתי, אני מפחד מהדין של העולם הבא, ואחד מהם זה היה חיבוט הקבר. גדולים פחדו מחיבוט הקבר. עזרו שהם צדיקים והם עוברים את זה. ברוך השם. אבל סתם אדם שהולך בהתנסות, בגאווה, בכבוד, בשחץ, בפגם הברית, בנידה, בגויות, בכל מיני עבירות וכו' וכו', החיבוט הקבר הוא מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. מה זה חיבוט הקבר? אני אומר את זה ממש בקיצור. אדם נפטר מן העולם, חיסוק עברו, המשפחה הלכו, באים ארבע מלאכים באותו לילה, בלילה הראשון, שני, שלישי, אי אפשר לדעת, אולי רביעי, חמישי, שבועיים, שלוש, אי אפשר לדעת, כל אחד לפי המעשים שלו. באים ארבע מלאכים, זה אמיתי, זה מעשה אמיתי, זה הזוהר, הקדוש כותב את זה, ומעמיקים את הקבר של המת, מעמידים את הגופה בתוך הקבר, וחופטים אותו בתוך הקבר. וזה צער גדול מאוד לנשמה. מחיים את האדם בתוך הקבר, אתם שומעים מה אני אומר? לא, אני אעזור. מחיים אותו כבחייו, אומר רבי יהודה פתאי, ברוך הוא מספור כבחייו ממש, וחופטים אותו בתוך הקבר. ואז אמרתי, אני חייב להוציא דיסק. אני רוצה להוציא דיסק, שכל אחד ישים את זה, יישב בסלון, ויראה חיבוט הקבר מתוך הקבר. שיראה מה אדם עובר, ואז הוא יחזור בתשובה. אני אוהב כמה שיותר להוכיח את הדברים, להביא אותם מבפנים, שלא יהיה ספקות, כי יצר הרע רוכב עליהם, מכניס ספק ביבוא עמלק. זה ספק ביבוא מלפידים ביבוא עמלק. למה? מקום שיש רפיון, ספק, רחמנא ליצלן. הלכתי לאיזה דיין בירושלים, הרב ניסים עטיה שיחיה. אמרתי לו, הרב, אני רוצה להוציא דיסק. אני רוצה להכניס מצלמות לתוך הקבר, ולצלם את חיבוט הקבר מתוך הקבר. וזה לא בעיה, אתם יודעים, הוא חיפלף, פרופיל, שהוא חלול, ואני מוריד משם את המצלמה, זה כמו נס קפה פתוח, המכסה לי למעלה, אחרי שקבעו את המת, והוא פתוח בדיוק לכיוון של המת. עכשיו, כשאדם נפטר לא עלינו, לא עליכם, לא שמים עליו את החולות ואת האבנים. שמים אבנים בגובה חצי מטר למעלה, ואז החולות, זאת אומרת, יש חלל של חצי מטר ופלוס. אז הפרופיל הזה יורד למטה, ואני משלשל בפנים את המצלמה, ואני מצלם את כל מה שעובר עם המת. מצלמות, רמקולים, אינטרות, כל מיני טרמיות, כל מיני סוגי מצלמות. אמרתי, אני מוריד הכל, אספתי את המצלמות הכל לעשות את זה. אמרתי, אני מוציא דיסק, זהו, אני פוצץ את העולם, משתבח שם עובר העולם. כולם יחזרו בתשובה. מי שלא שומר שבת, ישמור שבת, מי שלא שומר על הברית, ישמור על הברית, בת ישראל לא הולכת בצניעות, תלך בצניעות. בארץ, כן, משתבח הבורא. אמר לי הרב, אמרתי לו, הרב מותר? שאלתי את הדיין. אמרתי לו, הרב, לא ידעו מי זה, אני לא מצלם את השם שלו. אז הוא אמר לי, תביא לי גם דיסק. אני גם מתחזק איתך ביחד. אמרתי לו, בסדר, הרב. ואמר לי, תפילות להשם. אני תפילות לבורא עולם. אמרתי, ריבונו של עולם, אם אתה רוצה שאני אוציא את הדיסק הזה, שיהיה לי סייעתא דשמיא. ואם לא, תמנע את זה. ובאמת הקדוש ברוך הוא מנע את זה. השתבח הבורא בכל העולמות. הוצאנו איזה משהו מעורפל, לא פשוט, מעורפל בפנים. הוצאנו איזה משהו שעשינו, עשיתי ניסיון. זה לא משהו שהוצאתי אותו לעולם, זה משהו שהקרובים אליי חוו את החשמל הזה.
אבל כשבאתי להוציא את הדבר הטוב, כי כבר הבנתי מה צריך הכל, בשביל שהכל יהיה ברור, אז באותו זמן יצרנו שני רכבים, ועשינו תאונה, לא עלינו, לא עליכם. בורא עולם עצר את זה. יום אחר יצאנו, זה הקיץ. באותו יום שתצרכו את המצלמות, ירד גשם מבול. הבנתי שלא, ובפעם השלישית שהלכתי לעשות את זה, נפלתי כבר איזה תיק עם יהודיה, שהוצאנו אותה מישהי שעשו אותה, נכנסתי לזה כבר, וזה הסתבך המצב וכולי, ואז נעצרתי. אז הבנתי, בורא עולם, אתה לא רוצה שאני אוריד את המצלמות. אתה לא רוצה שאני אעשה את זה, אני אסתרות להשם, ואני אגלות לנו. אמרתי, אבא, בסדר, תודה ריבונו של עולם, הכל טוב, גדל והתקדש לרבה. אחים יקרים, הרופאים הרימו אותי, שמו אותי על האלונקה, הכניסו אותי לתוך האמבולנס, אני נצמד לתקרה של האמבולנס, אני רואה איך הם מטפלים בי, אני רואה הכל, ואני שומע צרחות. אמת לאמיתה שהתגדל והתקדש לרבה. אני שומע בכי של תינוקות, אבא, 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 אבא. אבל זה לא רק לשמוע, זה נכנס בי. כל אבא כזה זה כמו סכין בתוך הגוף. לא עלינו, לא עליכם. אבא, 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 אבל הרבה, הרבה, הרבה אחים יקרים. אלפים, עשרות אלפים, מיליונים, אני לא יודע להגדיר את זה. אני לא מבין מה זה הבכי הזה של התינוקות. אני מרים את העיניים למעלה, כמו שאני מתאר לכם, אחים יקרים. אני מסתכל למעלה ואני רואה מלא תינוקות, מלא פנים של תינוקות. אבל העין על המצח, האוזן על הסנטר, הסנטר על האף על הסנטר, הסנטר, הפנים לא עלינו, לא עליכם. זה נקרא נשמות ארטילאיות, כל מה שאדם, בלי אישה, וזרע לא נגמר ברחם, זה נקרא בלשון חז"ל, זרע לבטלה. זרע לבטלה ברבינן, זרע לבטלה חמור מכל העבירות של בתורה. והוא מרחו מכפר אבון, פרשת וישב, ער ועונן, השם הרג אותם בגלל אבון זרע לבטלה. רבי חיים ביטל כותב בשם רבי נוערים, היו בני 7-8, אפילו לא הגיעו לגיל 13. ללמד אותך שאבון זרע לבטלה אדם נענש אפילו לפני גיל בר מצווה. כמה זה חמור העניין של הברית. מה זה זרע? תעמי קצת, אחי יקר. עניין של התענוג וההנאה הזאת, לא יודע, נקרא לזה הדמיון, של כמה דקות האלו, אתה מאבד את ה-DNA של הקדוש ברוך הוא. זה זרע, זה חיים. זרע זה נשמות. זרע זה ילדים. אין משחקים. לכן בת ישראל צריכה מאוד להיזהר שלא יהיה לה בטיקטוק איזה סרטון, שלא יהיה לה בפייסבוק תמונות, שלא יהיה לה באינסטגרם תמונות, כי כל מה שיראו יקלקלו וישחיתו בני אדם. וכל אחד ואחד היא תצטרך לרדת איתם למטה למטה, וזה קשה, לא עלינו, לא עליכם. זה קשה מנשוא. לכן בת ישראל תקבל על עצמה קבלת גמורה בלב הנפש. בעזרת השם יתברך, שלא יהיה לה תמונות ככה משוטטות בכל מיני וכולי, תיזהר להיות צנועה ותשמור על החיים שלה. זה הנשמה שלה, זה העולם הבא שלה. כל העולם הבא של אישה זה הצניעות. לכן אישה תקרא ספר דברים, היא תקרא ספר תהילים, היא תקרא תיקון הכללי, היא תעשה הכל. מי שהתקשבת אליי באורות, הרב קראתי השבת ספר תהילים וספר דברים וספר זה וספר, עשיתי הכל טוב, חשוב מאוד, חשוב מאוד, גדול ואדיר. אני אומר לרבנית, את הולכת בצניעות? אומרת לי, לא, הרב, כפרה עליך, רק לא, זה חיים שלי, זה תהיה בריא, רק זה הרב, תשאיר אותי, תשאיר, אני אומר לה, נחובש, נשמה, נשמה טהורה, צדיקה, העיקר, העיקר חסר מן הספר. הצניעות שלך, שמירת הברית שלך, אחי היקר, שמירת הברית שלך. כשהזוהר אומר פגם הברית, הוא מתכוון לחמישה עבירות. פגם הברית, נידה, גויה, אשת איש, הפלה, זרע בטלה. שני מילים בזוהר, פגם הברית. ואנחנו תכף נראה את זה, אנחנו נכנס קצת בעובי הקורה בדבר הזה, אני אסביר איך מתקנים. בעזרת השם אנחנו צריכים לצאת מפה אחים יקרים מתוקנים. צריכים לצאת מפה בעזרת השם, ואתם כולים חיים, כי מי שלא מתוקן הוא בסכנה. בסכנה. לכן יש כל כך הרבה מה לדבר איתכם, ובחרתי דווקא את הנקודה הזו. כי זה לתת לכם חיים. מי שיתקן את עצמו, בעזרת השם יתברך, הוא יהיה נקי, יגיע לראש השנה נקי, בלי כרת. בלי הכרת, ונחלטה הנפש ההיא מהמאה. בלי ניתה, בלי הפלה, בלי זרע בטלה, בלי חילול שבת, כל הכתויות. תכף נדבר על זה, נפתח את זה. רק את המוות אני מסיים את העניין הזה, מה שהיה לי עם הבן איש חי בשמיים. שמעתי את כל התינוקות בוכים, היה לי צער גדול, ובוכים, אבא, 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 הכל עוטף אותי, הכל היה, השם ישמור ויציל, ובתוך כל האבא, אבא הזה, אני שומע תשובה, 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 וזה חופר בי ממש חזק, וזה קול שעולה על כל התינוקות, כל הילדים, כל הזרע, כל הנשמות האלו, שכל מה שאדם פגע וקלקל ולא עשה תיקון, כל הנשמות האלה מלוות, ואותו דבר אישה, זה אימא, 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 כולם באים מלווים אותה. כולם מלווים את הנשמה, מה שאדם פגע וקלקל פה, זה ילווה אותו. אחים יקרים, אני שומע את הכל הזה, תשובה, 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 עולה על הכל, על כל העשרות אלפים, מאות אלפים של תינוקות. ואני עונה לכל הזה, אמן, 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 אמן.
אני עונה את זה במחשבה על האור הזה. מה זה אמן? ונשבעה אישה וענתה? אמן, אמן. מה זה אמן? לשון שבועה. שמעתי תשובה, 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 עניתי אמן, אמן, אמן. זה שבוע, נשבעתי והקיימה לשמור משפטי צדקך. אני התחייבתי על התשובה. בקיצור, אחים יקרים, הרופאים מטפלים לי באמבולנס, עוקפים, מדרכות. אני רואה את כל הנסיעה, אני רואה הכל. אני מרחף תמיד מעל הגוף שלי. נכנסים איתי בתוך מסדרונות, בתוך חדר, חדר ניתוחים, נכנסים איתי לאיזה חדר, 13-14 רופאים מקבלים אותי. פותחים לי את הבטן, אני רואה את הכל מלמעלה. אני רואה איך הם מנתחים, אני רואה את הכל, כל מה שהם עושים לי, הכל. ואני ניצר, ניסיתי לדבר איתם, ניסיתי לעזור להם, ידעתי איזה רופא ניתח אותי, מי עזר לו, מי הביר לו, הכל, הכל, הכל. אחר כך פתחתי את העיניים, סיפרתי לרופא שהוא ניתח אותי ומי הביר לו, הוא תפס את הראש, הוא אומר לי, it's impossible, if you believe in something, you go there. הוא אמר לי באנגלית, אם אתה מאמין במשהו, תלך לשם. אמרתי לו, I'm Jewish, I'm the next world, אני יהודי, יש לי עולם הבא, וניסיתי ככה להסביר קצת, השתבח שמו ברור עולם ומה שקצת יכלתי לדבר. אחים יקרים, אני רואה את הרופאים מנתחים אותי, וראיתי את הרופאים גם מכסים אותי. אי אפשר לתאר את הצער שאדם נפטר מן העולם. אי אפשר לתאר את זה. אדם בשביל לחיות עוד יום, ייתן את כל מה שיש לו. שימו לב כמה החיים יקרים. כל מה שיש לו, כל מה שהוא עבד, כל מה שהוא חסר, כל מה שהוא עשה, לחיות עוד יום אחד, הוא ייתן את הכל. בשביל מה? לא הבנתי. מה תעשה עוד יום אחד, אחי היקר? מה תשיג ביום הזה? להיפרד, נעשה תשובה, אין לי זמן להתוודות את כל העבירות, כל מה שעשיתי. כן, אתה מבין שאתה כבר לא תרצה כלום, תאמין לי. לא את השחטה ולא את השנייה, אדם לא יצא כלום. עוד כמה מצוות תשובה. עוד יום אחד אני אתן 100 מיליון דולר. אני אתן הכל לחיות עוד יום אחד. תראו איך האנשים, ברור, יציל ודאי, אם אדם יעשה תשובה, אין לך דבר עומד בפני התשובה, שאדם עושה תשובה אמיתית. אבל אם הוא לא עשה, אנחנו תכף נראה שהוא צריך להשלים את זה, אם לא הרשמה עוברת, השם ישמור ויציל מה שעוברת. איך שלא יהיה אחים יקרים, הרופאים הרימו את הסדין, חיסו אותי, הרופאים הרימים את הסדין, מחסים אותי, נתתי צעקה לאור הזה, כי הם ויתרו עליי. זהו, הבנתי שאני מת ואני לא חוזר לחיים. והם חיסו אותי בסדין, נתתי צעקה להשם יתברך, נכנס רופא בכיר, דחק לי מחט בצלעות, מחט בצלעות, אני רואה הכל, והוא הכניס לרופאים עוד הפעם לנתח אותי. 13-14 שעות לערך הניתוח היה. יש לי עד היום את הכדור בריאה. הכדור עד היום בריאה. אם אני עושה ככה בחזה פה, בדיוק פה, מתחת לעצם בחזה, בדיוק פה נעצר הכדור. שתבח שם הוא בורא עולם. לא מנתחים, כן? לא מנתחים את זה, זה מסוכן לנתח. הרופאים אמרו מסוכן, זה יגליד וכולי, הכל טוב. חטאתי לנגדי תמיד. שיביתי אדוני לנגדי תמיד. התגדל והתקדש של הרבה. אחים יקרים, עוד הפעם הם רצו ניחרו אותי. בזמן הזה, הרגשתי כוח אור שמושך אותי, נכנסתי בתוך מנהרה והגעתי לאיזה רמפה כזאת ואני רואה את הבן איש חיים, הבן יוסף חיים. אחי יקרים, מי שלא יודע מי זה הבן איש חיים, זה הצדיק יסוד עולם. זה, אתם רואים את הצדיק הזה? זכותו יגן עלינו, אמן. זה הצדיק יסוד עולם, הבן יוסף חיים, אב בית הדין בעולמות העליונים. לא אני אומר את זה, אבא בסלי אומר את זה. אבא בסלי, לפני שנפטר, ביקש את הספר של הבן איש חיים, כך הביא, רבי דוד חי, ובצרה מנהריה, שיחיה אמן. הוא היה מעביר את היד ככה לתמונה של הבן איש חיים, ואומר רבנו יוסף חיים, צדיק יסוד עולם, אב בית הדין בעולמות העליונים, שופט הנשמות. כך הוא אמר, סידני בבא סאלי, כמה הזמן לפני שנפטר, זכותם יגן עלינו אמן. אחים יקרים, ראיתי את הבן איש חיים, אני רואה את הבן איש חיים ברור, הוא היה באמצע, היה דיין מצד ימין, מצד שמאל, הטליתות יורדות, הזקנים ראיתי אותם. אולי, אם אני ארצה להגיד, אני לא אמרתי את זה אף פעם בדרשות, אבל מה שיושב לי על הלב, מה שיושב לי על הלב ונראה לי, כי מה שלא ברור, אני לא אומר, נראה לי שזה הרב סאלי והרב כדורי, לעניות דעתי. כי אני מכיר את הזקן של הרב סאלי ואני מכיר את הזקן של הרב כדורי. בקיצור, שפטו אותי. הטלית הייתה עומדת עד לפה, שלא מזהים את הפנים, מצד ימין, מצד שמאל, אבל הבן איש חיים פנים גלויות. ואז הביאו לו מגילות מגילות. כל מיני דברים שעשיתי בחיים, כל דברים שאתה לא מייחס אליהם חשיבות בכלל. דברים שאתה לא, אתה מסתם, אתה אומר, די, נו, כבר עליך, אל תהיה פנתי, עזוב אותנו, די, שטויות, עזוב את זה, די. זה לא עזוב את זה. אח שלי היקר, זה לא עזוב את זה. לשון הרע היא קטלנית. מנדית, בן ישנה בישה, לט לך ולקה ועל מנדה, אתה אומר, עזוב, מי שיש בו לשון הרע, אני מוכלק לעולם הבא, מי שרגיל בלשון הרע, בלרחל, בלדבר לשון הרע, חס ושלום. כי כשמדברים על השם, אני לא צדיק, אל תדבר, שלא תיקשה, לשון הרע היא קשה מאוד, זה פרנסה. זה SNP, פרנסה, זה SNP. אותם אותיות, פרנסה ו-SNP, תסתום את הפה, תזכה לפרנסה טובה, אלך ברכה. אבל אם אדם רגיל בלשון הרע, ניבול פה, כללות, נדרים, שבועות, כל מה שאדם מרחל,
זה קשה מאוד. זה פוגם ישר בנפש, כי נפשי יצאה בדברו. בזמן שאני מדבר, הנפש יוצא. לכן צריך מאוד לשמור על הדיבור, ואז התפילות מתקבלות בשמיים. יש כוח, הוא אמר ואם, הוא ציווה ויעמוד. השתבח שמו בורא עולם, התפילה מתקבלת, אדוני, שפתי תפתח, יגיד תהילתך. עכשיו התפילה תתקבל, למה? כי אתה ניזהר, לא מדבר לשון הרע, לא נדרים, לא שבועות, לא כל מיני חילות, רחמנא ליצלן. ושתפנה לאבא, אבא יושיע אותך. אבא יושיע אותך, ישועת אדוני, כרף עין. כוח הדיבור הוא גדול. למה נוסעים לצדיקים? כי צדיקים שומרים על כוח הדיבור. כוח הדיבור של הצדיק הוא גדול, לכן באים לצדיק שיגזור עלינו, בעזרת השם יתברך, לחיים טובים. למה? כי הוא שומר על הפה שלו. ואם אדם ישמור על הפה שלו, כל אחד מכם יכול להיות צדיק, שהתפילה תישמע ותתקבל בשמיים. בקיצור, אחים יקרים, הבן ישחי קיבל מגילות, מגילות, דברים טובים, דברים לא טובים. הבן ישחי שפט אותי, אני מסתכל, אני רואה את רבן יוסף חיים, מסתכל במגילות. דברים טובים, דברים לא טובים, פחות יותר טובים. דברים טובים זה היה, הרגשתי טוב, היה לי איזה עונק כזה. דברים לא טובים, הרגשתי כמו אש, הייתי בוער, ממש בוער. והבן ישחי נלחם עליי לחיים ולא למוות, וברוך השם הזכות שהוצאתי יהודיות מכפרים, זה עמד לי מאוד בשמיים. כי כל המציל נפש אחת מישראל מציל עולם מלא. זה עמד לי מאוד, והבן ישחי גזר עליי לחיים, וחזרתי לחיים. חזרתי לגוף ונכנסתי לתוך הגוף. הגוף שלי היה שוכב בשולחן ניתוחים, ונכנסתי לתוך הגוף. אני לא זוכר איך. לא יודע מהפה, מאף, אני לא יודע להגיד. מה שאני לא זוכר, אני לא אומר. פתחתי את העיניים, היה לי אזיק ביד, ואזיק ברגל. הסתכלתי ככה, ככה על הצד, וראיתי שתי בלשים לידי. כי לקחו לי טביעת אצבע ושלחו אותה לארץ. ראיתי על פספורט מזויף, איציק זוהר. אמרו להם, זה לא איציק זוהר, זה מני אדרי. זה מנחם אדרי. אז הבלשים אמרו לי, אחותך באה לזהות הגופה. אתה היית מת, אחותך פה בחוץ באה לזהות הגופה. אתה מודה שאתה מנחם אדרי? ידעתי שלחו לי טביעת אצבע כבר לארץ וכולי. אמרתי להם, כן. ואז שהיא נכנסה וראיתי אותה, התפרסתי בבכי, כמעט נפתח לי כל הניתוח, כל הקליפסים ש... זה, ואז הורדתי את העיניים ממנה ואמרתי לה, בבקשה רק אל תבכי, כי אני לא יכול, שאני לא אפתח את הניתוח הזה שלו. אתם לא יודעים מה עברנו, איזה דברים וכולי, השתבח שמו בעולם וכל זה כפרת עוונות. וזה בדיוק הנקודה שעכשיו אני רוצה לדבר עליה. מכאן, בעזרת השם, חצי שעה, בעזרת השם, יעלום. יעלום לחיים. וזה על כולנו, ובעזרת השם, מי שירצה להתייעץ איתי בארבע עיניים, בעזרת השם אחר כך, בשביל לעשות מה שצריך, זה יהיה האור הגדול של כולנו, ולזכות לחיים ולא למוות, לרפואה ולא לחולי. מפה זה מתחיל דברי הזוהר הקדוש. אמר רבי שמעון בר יוחאי, תקשיבו טוב, תתרכזו בדיבורים, בעזרת השם יתברך. אמר רבי שמעון בר יוחאי, תלתה, תלתה דדחיין שכינתה מעלמה. בזוהר הקדוש, בספר שמות אב ג' עמוד ב', אמר רבי שמעון בר יוחאי, שלושה דוחים את השכינה מן העולם. תהפוך עוד שתיים, שלוש דפים, זה נהיה חמישה אנשים. אומר הזוהר הקדוש, מן דשכיב בנידה, לא עלינו, לא עליכם. זה מה שאמרתי, אני מקצר לכם. קודם כל הלשון של הזוהר. אומר הזוהר, תלתה דחיין שכינתה מעלמה. יש כאלו שדוחים את השכינה מהחיים שלהם. מה זה שכינה, אחי היקר? זה אישה, זה פרנסה, זה בריאות, זה רפואה שלמה, זה הצלחה, זה פרנסה, זה שפע. במילה אחת. בחזל, בזוהר, במילה אחת שכינה. בסדר? שלושה דוחים את השכינה מן העולם, אומר הזוהר הקדוש. דדחיין שכינתה מעלמה. צבחים, צבחים, בוכים וצועקים, ורא ישתמע קולהון, אומר הזוהר הקדוש. בוכים וצועקים ולא נשמע קולם. מי אלו? אומר הזוהר הקדוש, מי שנכשל באבון עידה, מי שנכשל באבון הגויה, מי שנכשל באבון זר על בטלה, מי שנכשל באבון הפלה, מי שנכשל באבון אשת איש, מי שנכשל באבון חמץ, חמץ ופסח, אכילה ביום הכיפורים, וכל זה לא עלינו לא עליכם, ומשכב זכור בר מינה לא עלינו לא עליכם. עכשיו תקשיבו טוב צדיקים, על הכל אם אדם עשה תשובה, מוכלים לו, על הכל, תזכרו טוב, על הכל עשיתי תשובה, עבר על היום כיפור, מוכלים לי הכל, בסדר? הכל מתכפר. יש בתורה דברים שלא מתכפרים, לא בתשובה ולא ביום כיפור. איפה זה כתוב? ברמב"ם, פתח רמב"ם, הלכות תשובה, פרק א', הלכה ד', ועד יעלה מן הארץ, עד, א', ד', עד. פרק א', הלכה ד', הלכות תשובה ברמב"ם. שימו לב, אני מצטט את הלשון של הרמב"ם. קרטויות, קרטויות ומיתות בדין, קרטויות ומיתות בדין, אין תשובה. ויום הכיפורים מחפר.
תקשיבו טוב, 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 צדיקים. ופה זה סכנה של החיים של האדם. פה הסכנה של האדם. למה זה לא מחפר? וחס ושלום שאדם לא יספה בחטא הזה. שאדם לא ימות, ויש נספה ולא משפט, לא עלינו, לא עליכם. שאדם פוגע ומקלקל כל כך הרבה, ונכשל בהמון גויה, והרבה נידה, על הקשר, והיא לא טבלה במקווה תקופה, היא נכשלה בנידה, במינן. ומה זה נידה? זה דיני, דיני, זה דין השם בעולם. הזוהר אומר, לת מסעבותא דעלמא כמסעבותא דנידה. אין טומאה בעולם כטומאת הנידה. לכן כל בת ישראל, אם היא לא טובלת ולא שומרת טהרה, עושה הפסק וספרה לה וטובלת, כל זמן שהיא לא עשתה את זה, היא טמאה. אין דבר כזה שזה זוג אמרו לי הרב, אנחנו שומרים וזה, היא לא רואה זה והיא הולכת לטבול. היא לא רואה את הנידה והיא הולכת לטבול. אני הולך איתה לים והיא טובלת בים. אמרתי, לא צריך להטביע אותך בים, צדיק. מה זה טובלת ככה בלי לספור? אין פה כלום. תדעו, זה מצוות עשה מן התורה. כל בדיקה של האישה שהיא בודקת עצמה, זה מצוות עשה מן התורה וספרה לה. עכשיו, בלי זה, אין תפילה, אין מקווה. ולכן בנות צריכות לדעת, יש נשים שהן לא יודעות את זה בכלל. היא מתי שבא לה, היא עושה איזה בדיקה ושמה איזה שם על המייבש, על המכונת כביסה. ככה, על הדרך, מה שנקרא. אבל ביום הראשון היא לא עשתה, היא לא עשתה את ההפסק, לא עשתה את היום האחרון. היא לא עשתה כמו שצריך. יש ערכות, אני לא נכנס לזה עכשיו וכולי. אבל אומר הזוהר הקדוש, מן דשכיב בנידה, הנידה דלוג עלה. מי ששוכב עם הנידה, הנידה דלוג עלה, קופץ עליו. יש שד שנקרא נידה, אומר הזוהר. והשד הזה קופץ על האדם. ואז חרדות, פחדים, חס ושלום עוני, במינה זה נידה. כאשר איזה בחור מתפקד, עובד, הכל טוב, בעל עסקים, לא יוצא מהבית. חבר שלו נתן לי דבר איתו, אומר לי הרב, כפר עליך הרב, אני מתחנן, זה החיים שלנו הרב. אתה לא יודע כמה הדברים עליו, הוא לא יכול לצאת מהבית. בן אדם לא יכול לצאת מהבית. ואני מדבר איתו, נתן לי אותו לטלפון, מה הוא אומר לי? אומר לי הרב, יצאתי עם איזה מישהי, הוא מספר לי. הוא אומר לי, קודם כל לא יכול לצאת מהבית. יש לו חרדות, פחדים, הוא מפחד, כאילו כל הזמן רוצים כאילו לפגוע בו. אמרתי לו, צדיק, דבר. הוא אומר לי, נראה לי שעשה לי כישוף. אמרתי לו, תקשיב טוב. ככה אומר לי, נראה לי שעשה לי כישוף. אמרתי לו, צדיק, היא לא עשתה לך כישוף, אתה פשוט לא שמרתם טהרה, ונכשלת איתה בנידה, הנידה כשלה קפצה עליך, ואבו נידה אומר הזוהר, אלף פעם כישוף. פעם אחת של נידה זה אלף פעם כישוף. אלף פעם. אלף פעם כישוף, אתה מבין את זה? ושר הגמול הרמב"ן הנחמני, שקראת אחד, כל קראת, כל מה שנאמר בתורה ונכרתה הנפש ההיא מהמאה, כל מה שנאמר עליו קראת, זה 200 מנות חזיר. נידה פעם אחת, זה 200 מנות חזיר. איסורים, שתבינו, אינדיקציה, קצת שנבין. שיצר הרע לא יעבוד עלינו ככה בקלות, אתה בא לעבירה. מה פתאום? חס ושלום. אני שומר על הנשמה שלי. זה נצח. 5 דקות, 10 דקות, זה נגמר. זהו, נשמת מאחורי זה. ואתה נכשלת בנידה, זה אומר אישה בנידה, תומתה לא תקרב. אחרי, תקרא את הנפש ההיא מהמאה. כל קראת שבתורה, זה אומר שהנשמה נכרתת מעץ החיים. תקשיבו טוב, יש את כיסא הכבוד, רק לסבר את האוזן. יש את כיסא הכבוד, ומתחת לכיסא הכבוד יש את אילנה דחיה. עץ החיים. מתחת לעץ החיים יש אילנה דמותה. יש עץ המוות. לא עלינו, לא עליכם. כשאדם נופל מעץ החיים, נכשל עם הגויה, שימו לב, נכשל עם הגויה, זה קראת, מדברי קבלה. הוא נכשל עם הגויה, הענף הזה נחתך, והוא נופל לעץ המוות. זה מציאות. זאת אומרת, עכשיו תלך לרב שיברך אותך, תלך לרב שיעשה לך קמיע, לא יעזור. מחילה. אלף מחילות. זה טוב. זה טוב, אבל זה לא התיקון. זה לא התיקון. כאן התיקון הכללי, תשים צדקה, לך לטבול במקווה, וזה לא התיקון. זה גם לא התיקון. תכף אני אסביר את התיקון. עכשיו, כל מה שאמרתי, שהנשמה נחתת מעץ החיים ונופלת לעץ המוות, זה בין איש בין אישה. אין שום הבדל. אישה שנכשלה בנידה, אישה שבגדה בבעלה או שהייתה פרודה, כן? נגיד פרודה בצורה כזאת, כי אין דבר כזה פרודה, זה אשת איש. אישה שנכשלה עם גוי בר מינן, גבר שנכשל עם גויה, או הפלה. חסם אותה בטלפון, זהו, לא צריך יותר מדי. חסם אותה בטלפון, בלי ברזל ובלי טימקס והכל טוב. חסם אותה בטלפון, ילכה עשתה הפלה. עשתה הפלה, נשמה. עשתה הפלה, זה על הראש שלך. התקשר אליי בחור, אומר לי הרב, תשמע, יצאתי עם מישהי, והיא נכנסה להיריון. אומר לי הרב, הייתי בסטאזת לה, אין מצב שאני... הייתי מסתול, הרב, זה לא שייך. אני אומר לו, תקשיב טוב, עכשיו אתה סחי, תהיה רעני. בורא עולם חתם, בטבעת המלך, שהתינוק הזה יבוא לעולם. הוא אומר לי, אני לא רוצה, אין מצב, הרב, אני חוסם אותה. אמרתי לו, תקשיב טוב, אם אתה חוסם אותה, אתה רוצח את הילד. הוא אומר לי, אז מה לעשות? אמרתי לו, תלווה אותה. אמרתי לו, תלווה אותה, תדאג להכל. כל מה שהיא צריכה תדאג, הבאת הילד לעולם, תשלם, תדאג לו, זה חיים.
מי שיקח נשמה, חס ושלום. מי שירצח תינוק, איך אמרה אותה אחת מנתניה? אחרי שהוא יצא, דיברתי על הפרות וכולי, כל זה, היא יצא בוכה, בוכה, היא אומרת לי, הרב, כל לילה אני חולבת אותה הרב. עומדת מול ילדה בת 7-8, ילדה יפה, ואומרת לי, אמא, רצחת אותי. אמא, רצחת אותי, אני לא אמחה לך לעולם. היא אומרת לי, הרב, כל לילה אני חולבת אותה. הרב, כל לילה אני חולבת אותה הרב, אני מגייצת? אין חלון פתוח. אני מקפל את הבגדים. וזה אף, מישהו נותן מכה. הייתי הרב, אני יודעת. הרב, אני הולכת, מושכים לי בשיער. אני חיה איתה. אני יושבת והדפים מתופפים, הלוח שנה על הקיר. והדפים ככה עולים, אין חלון פתוח. אני יודעת שהיא איתי. שנייה צדיק. הנה, מבחינה רפואית זה משהו אחר. אם יש סכנה וכולי, אבל כמובן לעשות של הרב. לעשות של הרב, כי הרבה רופאים עם אח שימם זה ערב רב. לכן כתוב, בטוב שבה רופאים לגיינם. אבל יש רופאים כתר על הראש שלנו. אין בעיה, אבל תעשה שאלת רב. תעשה שאלת רב, תבדוק את הדברים, תקבל כן. הרבה פעמים הרופאים אמרו להפיל. והרבה פעמים הרב עובדיה אמר לא להפיל. רבי דוד חי אמר לא להפיל. שאלנו, התייעצנו, לא להפיל. אמרו, יהיה לו חור חס ושלום בלב, יהיה לו חור בגרון, יהיה לו זה, כל מיני שטויות. אין חור, אין כלום. התינוק בריא ושלם. אני הייתי המוהל. והיא אומרת לי, הרב, אתה לא מבין מה אמרו לי, אתה לא מבין מה הרופאים אמרו לי, מה חשימה, אתה לא יודע מה הם עשו לי, כל ההיריון שלי, לא עלינו ללכם, כל ההיריון שלה היה מלווה בחרדות, בפחדים, מה יצא, ואיזה ילד יצא, ומה יהיה לו, ואיך יהיה לו, מה עשו להרופאים, והילד יצא יפה תואר, יפה מראה ושלם, בריא ושלם, השתבח שמו בעולם. לכן צריך להתייעץ, לא לקום וללכת לעשות ככה, לפעמים צריך לדאוג בכמה מקומות, אולי הרופא הזה היטלר, אולי הוא שונא יהודים. אולי הוא שונא את הפעייה ברגעו, לא רוצה, אתם יודעים שהרבה לא רוצים שיהיו ילודה, ולא רוצים שיהיו מי שקצת למד את הדברים בפנים. הרופאים נגד הדבר הזה. השואלים פה, מתייעצים מרופא פה, רופא פה, רופא שם, מתייעצים, מביאים את החומר הזה לפני הרב, והרב יפסוק ויגיד מה קורה. אחים יקרים, זו הפלה. הנשמה הזאת היא לא, אין לה מנוחה. מה התיקון להפלה? מה התיקון להפלה? עכשיו אני אומר, למי שכן נכשל בהפלה, אי אפשר לבוא עם זה לראש השנה. אי אפשר לבוא עם הפלה לראש השנה. קודם כל, עשית תשובה? קיבלת על עצמי, אני לא חוזר להפלה לעולם הרב. אני מקבל עליי, בורא עולם יעיד על הלב שלי, אני לא חוזר על זה לעולם. אשריך, אתה נקרא בעל תשובה. אבל אתה לא מתקן את העבר. עדיין לא תוקן ההפלה. כי מה שהחרבת, לא תוקן. עכשיו אתה לא תעשה יותר, אבל מה שפגמת וקלקלת, עדיין יש חורבנות בשמיים. בסדר? אז מה אומר הרמב"ם בהלכות תשובה פרק א' הלכה ד', כרתויות ומיתות בדין, אין תשובה ביום כיפור מכפר. תזכרו את זה, אחים יקרים. כרתויות ומיתות בדין, אין תשובה ביום הכיפור מכפר. שימו לב, עוד פעם אני חוזר. כרתויות ומיתות בדין, מה זה קרה? נידה, הגויה, שתי, שפלה, זה רבת על החילות חמד, חילות שבת, חמד, פסח, יד ביום הכיפור, שכם זכור. אלה תשעה כרתויות. יש הרבה כרתויות, אבל לא שייך אלינו. אף אחד לא ילך לכתיר כתורת הצורים והציפורים לכלבנה. יעשה לו כתורת, ישים שוי רגליו על השולחן, יריח את הכתורת שהייתה בבית המקדש. אדם לא יעשה את זה. אני מדבר על כרתויות שנמצאות בין בני האדם. יש הרבה קריטויות, 48 קריטויות בסך הכל. אבל הקריטויות שנמצאות בין בני האדם, אחים יקרים, חייב לתקן. ואז בא הספר הקדוש של רבנו יוסף חיים. מתקשרת אליי מישהי מקרמיאל. היא אומרת לי, הרב, אני פרצה בבכי. היא אומרת לי, הרב, דיברתי עם רבנים, שום דבר לא עזר לי. אמרתי לה, מה את רוצה שאני אעשה? מי אני? מה, אני יותר גדול מהם? היא אומרת לי, הרב, אני לא יודעת, אני רוצה רק שתיתן לי עצה. יש לה בעיות בכבד, תקשיבו טוב, היא בת 39, יש לה בעיות בכבד, היא התחילה זוגיות נופל, מתחילה פרנסה נופל, מעשה אמיתי. היא אומרת לי, הרב, אני לא יודעת מה שם רוצה ממני. אני אומר לה, תגידי, נחשבתי גוי? היא מתחילה לבכות. השם יאיר לי את העיניים, היה לי סייעתא דשמיא, קיבלתי בום, בדיוק. היא אומרת לי, הרב, הייתי עובדת בשקם, הייתי חיילת, הייתי בשקם, והיה שם איזה יוסי אחד שמדבר חלק והכל חלק, בסוף מתברר שהוא דרוזי. יום אחד הוא אומר לה, בואי נכיר את ההורים. אחרי כמעט איזה חצי שעה, 10 חודש הם ביחד. אני רוצה להכיר לך את ההורים. היא אומרת לו, אבל לאן אתה נוסע? נכנסים לירקה. ירקה. היא מספרת לי. נכנסים לירקה. היא אומרת לי, הרב, הבנתי שהוא דרוזי. אמרתי לו, תעצור את האוטו. יצאתי מהאוטו, הרב, ובכיתי כל כך וחתכתי ממנו. אבל היא נכשלה עם גוי. אחים יקרים, תקשיבו טוב. 19 שנים היא סובלת. 19 שנים. 19 שנים, אתם מבינים מה זה? איך אנחנו אומרים בתפילה? אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד.
השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. למה חז"ל הפכו לנו את הסדר? ללמד אותך, ללמד אותך אחי היקר, אחותי היקרה, שלמעלה אין זמן. עבירות שעשית לפני 10 שנים, את משלמת היום. עבירות שעשית לפני 10 שנים, אחי היקר, אתה משלם היום. אולי כרגע אתה לא משלם כי אתה עושה צדקות ואתה עושה כל מיני, כרגע זה עומד מה שנקרא. אבל יגיע זמן ופתח, ואז לא עלינו לא עליכם, זה יוצא בחוץ. אחים יקרים, תקשיבו טוב, עומדת לאדם זכות, ברגע שהזכות הזאת כבר לא תעמוד לו, אז הגזרה הזאת יוצאת. לכן חייב תיקון, ואני אסביר מה תיקון לעבור נידה, מה תיקון לעבור גויה, מה תיקון לעבור נשת איש, מה תיקון להפלה, מה תיקון לעבור זרע בטלה וחילול שבת וכו' וכו'. וזה מה שאני רוצה להעביר לכם את המסר הזה. את הנקודה הזאת מרבנו הארי הקדוש מעץ חיים, מה שמביא הבן איש חי בלשון חכמים. ואז זה שלכם. אתם ילדים גדולים. כל אחד יחליט מה הוא רוצה לעשות, איך רוצה לעשות. אבל לפחות שתדע, כי אנשים באים אליי, הרב, המזל סגור. הרב, לא מסתדרים דברים, הרב. אבל אני עושה, למה לא מסתדרים דברים? למה המזל סגור? תעשה בדק בית עם עצמך, אח שלי היקר, ותשאל את עצמך באמת. אם אין לך אחד מהקריטויות האלו, אם לא יותר. אם אין לך משהו מהקרט, אם לא יותר. איך אמרה לי מישהי ברמת אביב, בתל אביב, באתי לאיזה בית לעשות שם איזה תיקון וכו', אז היא אמרה לי, אומרת לי הרב, תראה, היא הוציאה את הכרטיס שלה, והיא אמרה לי, הרב, עם זה אני קונה, ג'יפ, עד שעובר חדש, הרב. כסף, יש לנו, השם נתן לנו, הרבה מאוד. אבל אני חיה בכלוב של זהב. בכלוב של זהב, בצוקה נפשית. יש לה הכל, הם עשירים מאוד, אבל אין לה שמחת חיים, יש לה חרדות, יש לה פחדים. שאלתי אותה, מה עשית? היא אמרה לי, שתי הפלות. שתי הפלות, היא אומרת לי, הרב, אני יושבת עם זה כמה עם זה, הרב זה יושב עליי, הרב זה כבד. אני לא מצליחה לחיות, הרב. אני מתפרצת בבכי, יש לה חרדות, יש לה פחדים. אמרתי לה, הרב, בואי נעשה את התיקון. הבאתי לה מניין של אברכים. אמרתי לה, איפה את רוצה את המניין? עכשיו, מי שאנחנו עושים לו את התיקון, הוא יבחר איפה הוא רוצה. אתה רוצה את זה במערת המכפלה? אתה רוצה את זה אצל אמא רחל בבית לחם? אתה רוצה את זה בכותל המערבי? רוצה את זה אצל רשב"י, אצל רבי מאיר? מצלמים את התיקון, שולחים בוואטסאפ, שולחים את זה עד לאדם. כמובן, יש את החלק של האדם, הוא עושה יום אחד של צום, בכל תיקון לעולם יהיה יום אחד של צום. ואת השאר הוא פודה בצדקה, ובידועים ותפילות, מה שצריך, כמו שכותב הבן איש חיים. כל צום ממון. לבטל את הגזרות של הגויות, שלא יבוא עלינו איזה אסון, צריך לעשות תיקון. הוא אמר לי, הרב, הייתי עם 10 גויות. אז מה, אני צריך לעשות 10 תיקונים? לא. פעם אחת של גויה. אבל אין תיקון של גויה מחפר על נעידה או על זרע בטלה. אין הפלה מחפר על חילול שבת. זאת אומרת, חייב תיקון לכל דבר ודבר שנכשלת בו. זה אומר, יום אחד של צום, מקווה, תפילות, וידועים, מה שמביא הבן איש חי הקדוש, הפדיון של הצדקה מתחלק בין האברכים שיושבים ולומדים בלילה, כל הלילה, על קברי הצדיקים. כמובן שאנחנו מצלמים את הכל, הכל מצולם, ושולחים את זה בוואטסאפ, אתה מקבל להגיד איזה 5-6 וידאוים, ועוד איזה 20 תמונות מתוך התיקון. איך אומרים את השם שלך, איך מתפללים עליך? אני אומר לכם, אחים יקרים, אין תיקון כזה. ראיתי תיקונים, אבל בצהריים, שעתיים, שלוש. אני לא ראיתי תיקון בעולם, איפה שלא הייתי, לא ראיתי שהאברכים יושבים כל הלילה ולומדים הדרה רבה, את כל הדרה רבה, בלי לחלק את זה. כל אברך לומד הדרה רבה, הדרה זוטה, תיקון קראת, ספר תהילים. התרת נדרים, התרת כללות, שופרות, י"ג מידות חכמים, שופרות, בעלות השחר, ספר תהילים ותפילה בנץ. אחרי תפילה בנץ, כל העשרה בצום עליך. תבינו איזה תיקון זה. עכשיו, אם אדם לא יפדה את זה בצדקה, הוא יפדה את זה בדמים, בדם. לכן, אומר הרמב״ם, אני חוזר לרמב״ם, כתויות ומיתות בדין, אין תשובה ביום הכיפורים מחפר, עד שיבוא על אדם איסורים. הרב, אני לא רוצה איסורים. אני לא רוצה איסורים, אתה יודע מה זה איסורים מה שאומר הרמב״ם? זה יכול להיות בצוהר, יכול להיות חס ושלום עוני, יכול להיות בלי אישה הרבה שנים, יכול להיות בלי ילדים הרבה שנים. לא רוצה את האיסורים האלה. יבוא התיקון ויכפר על האיסורים האלה. ואז מה יהיה? יהיה תשובה, יהיה יום כיפור, והתיקון זה יהיה חלף האיסורים. וזה גמר כפרתו. נגמר, זהו, זה הכפרה, מתכפר. מתכפר לך, מתכפר לך. השתבח שמו בורא עולם. לכן צריך לדעת, הזוהר אומר, מי שבא לגויה נותן זרוע בנחש. זה כמו אוטו על שלט. עכשיו אתה הולך, כמה הולך ממנה? היא שולטת עליך. הזרע שלך נמצא אצל הגויה. חלק ממך נמצא אצל הגויה.
מתי הגויה מקיע את זה? מתי אתה מקלף את הקליפה של הגויה מעליך? מתי שאתה עושה צום. כשאדם עושה צום עם פדיון של צדקה, עם מקווה ותפילות ובידועים, זה הכי חזק בעולם, הכי מקרים. אין יותר מזה חזק בעולם. הלכה למשה מסיני, כל צום המון. מה זה כל? זה התפילות והבידועים. מה זה צום? זה תענית. מעלות השחר לצאת כוכבים. מי שרוצה לטום 24 שעות, זה נקרא תענית משובחת. כותב הבן ישראל, זה צום משובח. כך כותב בשו"ת רב פעלים בסימן למדי. זה צום משובח לילה ויום. אבל אם אדם עושה מעלות השחר לצאת כוכבים, שזה קל, זה כל אחד בקלות יכול לעשות את זה, הבן ישראל, זה תענית, זה צום. וזה חליפתך, זה תמורתך, זה כפרתך. אותה בחורה שהיה לה בעיות בכבד ולא מצליחה בזיווג ובפרנסה, היא מתחילה ונופל, עשינו את התיקון. עשינו את התיקון של הגלוי וידוע לפני בורא עולם, חודש בשבוע. כבר הכבד התרפא לה, ברוך השם. למה הכבד? זה הגוי. היא עשתה את התיקון של המון גוי, ברוך השם. הכבד התרפא, זוגיות הכירה, ברוך השם, התקדם לחתונה, אני זכיתי לקדש. בעזרת השם יתברך, ברוך השם, אנחנו גם עושים את הקידושים, זכיתי גם לקדש, ברוך השם. הפרנסה, גם מסתדר לה בפרנסה. תראו את הדברים, איך זה פותח, בום, מדהים. קשה אליי בחור מיבנה. קשה אליי בחור מיבנה, אתם מכירים, שם מאוד מוכר. אומר לי הרב, באנו למות. ככה הוא אומר לי. אמרתי לו, למה צדיק? הוא אומר לי, הילדה, נולדה לו ילדה, בת חודש וחצי בבית חולים, יש עליה מלא מלא מדבקות, השם ירחם, היא בתוך אינקובטור כזה, והוא רחום מחבר אבון, והיא נחנקת והיא חוזרת לנשום. היא נחנקת וחוזרת לנשום. הרופאים לא יודעים מה יש לה. רופאים לא יודעים מה יש לה. אמרתי לו, צדיק, אני בא. באתי לשם, ראיתי את הילדה לבכות. היא נחנקת עד מקסימום, ואז היא מצליחה לקחת אוויר. העיניים שלה ככה מתגלגלות, נחנקת, וככה עוד הפעם חוזר חלילה. רופאים לא יודעים מה להסביר, מה לעשות. אמרתי לו, בואי איתי למסדרון, צדיק, בוא. יצאנו למסדרון, אמרתי לו, תסתכל לי בעיניים, צדיק. תסתכל עליי, אמרתי לו, אתה הולך עם גויות. אומר לי, הרב, התחיל לבכות, הוא אומר לי, מה הקשר לילדה? אמרתי לו, הקשר כתוב בתורה, משלם עוון אבות הרחק ביניהם. אחי היקר, אני אוהב אותך. אל תפגע בילדים. תשמור על עצמך, אתה שומר על הילדים. אתה רוצה שהילדים יהיו בריאים, יהיו מאושרים, שמור על עצמך. אמרתי לו, כתוב בזוהר הקדוש, משלם עוון אבות הרחק ביניהם. עוון אבות, מה זה העוון הזה? זה עוון גויה. אמרתי לו, בוא תעשה את הפדיון, מה שצריך. אומר לי, כמה פדיון? אמרתי לו, 4,721. פדיון של הגויה, 4,721, הוא הוציא 5,000. נתן את ה-5,000, אמר לי, הרב, מה עוד? אמרתי לו, אתה צריך צום. אמר לי, אני מקבל עליי לצום. עשה את הפדיון, עשה את הצום, כל מה שצריך הכל, עשה את הכל, גלוי וידוע לפני בורא עולם. מוצא הצום, יצאו הכוכבים, הוא שתה כוס מים, שעה אולי עבר. אשתו מתקשרת אליו, אומרת לו, אנחנו יוצאים מהבית חולים. השם עדי בשמיים בורא עולם, שיתגדל ויתקדש שם הרבה. תבינו מה זה התיקון הזה, אחים יקרים. השתבח הבורא בכל העולמות, זה מזומן בזמן. הדבר הזה זה אונליין, ישר. ברגע שאדם מקלף מעצמו את הנידה, את הגויה, את הזרע לבטלה בר מינן, את האש את איש בר מינן. קשה ליהודי יקר מאוד, אחים יקרים, שומר תורה ומצוות וסורן איסורים, לא עלינו לא עליכם, בר מינן. ומצאו לו את המחלה ואיסורים קשים מאוד, רחמן הליצלן. והגעתי לכפר סבא זה, הרעננה, משהו שם באזור הזה, אמרתי לו, צדיק, תספר לי קצת על עצמך, מה קורה? ואז סיפר לי שהוא נפל עם אשת איש. אומר לי, הרב, אבל לא עשיתי לה את הבית, הרב. היא הייתה לפני גט. אמרתי לו, אין נפקא מינה. אין, לפני... הייתה פרודה, לא פרודה. זה לא משנה. היית עם אשת איש, היית עם אישה נשואה. לכן באה לה במחלה. אחים יקרים, עשינו את התיקון לעוון אשת איש, והוא התרפא גם מהמחלה. אונליין, רבנו יוסף חיים צדיק יסוד עולם. רבי יהודה פתאי הכותב ברוחות מספרות. על אותו זקן שבא על קלתו. בא על קלתו, בר מינן לא עלינו לו עליכם, היא הייתה גם נשואה, גם אשת איש וגם נידה. והוא בא לרבי יהודה פתאי ובכה לו, אמר לו, הרב, אני לא יודע מתי אני אמות, הרב תעזור לי, אני אעשה את התיקון. הרב עזר לו ועשה לו את התיקון. אחרי שנתיים הוא מת, ורבי יהודה פתאי היה יושב, עושה בריתות, היה סנדק, שם עליו תינוקות, שנייה מתנמנם, היה רואה מה קורה בבית דין של מעלה. הוא היה צדיק יסוד עולם. הוא אומר, ואני התנמנמתי, ואני רואה את אותו זקן שעשיתי לו את התיקון לעוון אשת איש. והוא אומר לי, הרב, תנוח נשמתך כמו שנחת את נשמתי. הוא אומר לו, תספר לי מה היה בבית דין של מעלה. והוא אומר לו, הרב, הגעתי לבית דין של מעלה, זה עבירה בין העבירות הכי חמורות בעולם. אשת איש, זה השם ישמור ויציל. הכי קשה בעולם, בין הקשים בעולם. אומר לי, הרב, הגעתי לבית דין,
ולא הזכירו לי אשת איש. רק באו ארבע מלאכים, הכניסו אותי לחדר, וניקו לי את כל החלודה סביב הברית. כך הוא אומר, רבי יהודה פתיה. והחזירו אותי לבדים ולא הזכירו לי לא דבר ולא חצי דבר. כל מה שאדם יתקן בעולם הזה, לא יזכירו לו לעולם הבא כלום, שום דבר. לא דבר ולא חצי דבר. אבל אם אדם לא יעשה מסירות נפש, חס ושלום, ולא יעשה תיקונים וישאר אדום, יושן על גויות, יושן על מידה, יושן על הפלות, יש לו מה לתקן, לא חסר. והאדם הזה לא עושה את התיקונים, אז באים על האדם צרות, השם ישמור ויציל. מי אומר את זה? הרמב״ם. כתויות ומיתות בדין, אין תשובה ביום כיפור, מחבר עד שיבוא עליו איסורים, יבוא עליו איסורים, חייב שיבוא איסורים, כי שאר העבירות זה מתכפר. אבל אם אני מביא עליי את הדין, אם אני עושה משפט פה למטה, אז זה מתבטא למעלה. רבנו אהרון רטה אומר, מי שמסתכל על השמש, השמש נראית לך כמו חצי שקל. אבל באמת השמש, 170 פעם מכדור הארץ. השמש, 170 פעם מכדור הארץ, וזה נראה לך כמו חצי שקל. כשאתה עושה תשובה פה למטה, אז זה נראה כלום. מה זה הרב? מה עשיתי? סך הכל יום אחד של צום, עשיתי בידועים, נתתי צדקה, מה עשיתי? בדבר הזה זה 170 פעם מכדור הארץ. כי לא דומה אדם שעושה פה למטה ממה שמביאים עליו. שזה בחור מרם להוציא שם עולד חדשה, 350 אלף הרכב. יומיים הוא לא הסתדר עם הביטוח, בינתיים רצה לעבור איזה ביטוח אחר, בינתיים דפק את האוטו, הלך האוטו. הוא יושב עם חבר באוטו, אומר לו, תקשר לרב מנחם. אני לפחות נחמה אחת תהיה לי, שתיקנתי את הגויות. מתקשר אליי, אומר לי, הרב, הלך לו רכב 350 אלף. הרב, תיקנתי את הגויות? אמרתי לו, לא. צדיק, מחילה, זה אורגינל, זה אמת. כי אם מביאים את זה על האדם אישר, אומר לי, הרב, 350 אלף, מה זה תיקון גוי, 4,721? מה זה הסכום הזה 5 אלף? 350 אלף! אמרתי לו, צדיק, אם זה היה בא ממך ואתה היית נותן, זה שווה 170 פעם מכדור הארץ. אבל אם מביאים את זה על האדם, ובאים אליו איסורים קשים מאוד, רחמן הניצלן, והוא רחום מחפר עוון, ובשאר כל העבירות. עכשיו, כל זה יוצא מהתיקונים של הבן איש חי, רבן יוסף חיים. דבר אחד אני אומר לכם, אחים יקרים, כל אחד יעשה פנקס. פנקס עם עצמו. ג' זה גויה. אל תרשום גויה. שלא מחר אשתו של פלוני תראה את זה, ושלא יצא מחלוקות וכו'. תרשום ג', תרשום ד', תרשום נו, נידה, כן, ג', גויה, הפלה, איי, משהו צריך לתקן. ובעזרת השם נתברך, כשאדם יעשה את התיקונים, זה חובה. וזה יציל אתכם בראש השנה הקרוב. למה השנה סגורה? למה חסימות? למה צרות? כי אדם לא עשה את התיקונים. עכשיו, יכול להיות שאדם יעשה ים של צדקות. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, זה חידוש אדיר. רבי יהודה פתיה כותב שהוא ראה את בנימין למעלה בקו הקלע. רבי יהודה פתיה אומר לו, איך אתה פה? הרי עשית צדקות כל הישיבות, כל אלים, אתה נתת להם לאכול. הוא אומר לו, כן, לא עשיתי צומות. לכל תיקון חייב צום. רק אם אדם חולה. בר מינן, אם אדם לא יכול לצום, זה משהו אחר. הוא אנוס, אנוס רחמנא פטרי. אז האברכים הם צמים וכו'. גם במצב שאדם צם, האברכים גם צמים. והפדיון של הצדקה מתחלק בין האברכים. וזה הכל לפי סך תעניות. עכשיו אני מסביר רגע את העניין של הפדיון. אם עכשיו אדם נכשל עם אשת איש, בסדר? אדם נכשל עם אשת איש, כמה צומות אדם צריך לצום? שחר. שחר זה 325 תעניות. צריך לצום 325 תעניות. מי יכול לצום 325 תעניות? הבן איש חם, הוא עושה יום אחד של צום. עכשיו, אין לתת בן איש לאישה. קשה לאישה, אומרת לי, הרב, בעלי בחוץ לארץ, ונכשלתי הרב. נכשלתי בחבר שלו, הביא כל מיני דברים וכו', ונכשלתי איתו. עכשיו, הוא לא יודע שהיא בגדה בו. עכשיו, באמת, יש בית, יש ילדים וכו'. מה הלכה? היא לא מספרת. היא לא מספרת, אבל היא חייבת לעשות את התיקון. מה תגיד, אבל היא אסורה לה כל פעם שהוא איתה, הוא עובר איסור? עובר איסור יום כיפור, יחפר. חכמים הם שאמרו לא להגיד. אין מה לעשות, והוא מוכן לחפר. אבל אם היא באה ואומרת לו, והוא מאמין לה, הלך הבית. היא אסורה לה לעולם. אסורה לבעל, אסורה לבועל. אבל בגלל הילדים, ולא שלא ירדו ילדים לרחוב וכו' וכו', השם ישמור ויציל. אבל אליבא דאמת, היא שאלה אסורה לבעלה לעולם. רחמנא ליצלן. אסורה לבעל, אסורה לבועל. והוא רחום מחפר עוון. לכן היא גם צריכה לעשות יום אחד של צום, את הצדקות, את כל מה שצריך, הכל היא עושה הכל. איך הולך לצום? נגיד סתם דוגמה של אשת איש. עכשיו, מי שהלך עם נערת ליווי, מחילה מכבודכם, מי שהזמין אישה לחדר, זה יכול להיות שהוא הזמין אישה נשואה. אני עשיתי ברורים בארץ, בגלל התיקונים, נשים פנו אליי בדברים מסוימים, ונשים נשואות מגיעות לבתי מלונות. נשואות! השם עדי בשמיים בורא עולם. נשים נשואות, מי מביא אותה? מי מביא אותה באוטו? בעלה.
בעלה מביא אותה. אם היא עושה 20,000 בלילה מכילה מגבותכם, ובסוף שבוע כמה זה ובחודש כמה זה, בעלה מביא אותה לשם, לא עלינו לא עליכם. נשים נשואות, והוא רחום מכפר עוון. אז מי שהיה פרוץ וכל מיני נשים והיה מזמין ועושה וכו' וכו', ודאי שהוא חד לעשות תיקון אשת איש. כי אם הוא יעשה רק תיקון לארון גויה ולזרע בטלה ונידה, וישאר לו אשת איש, זה יחסור אותו כאילו הוא לא תיקן כלום. וצריך לעשות את התיקונים האלו. אז מה שיש לאדם ספק נידה, אתה חייב לעשות. נידה היית חי בתקופה היא עם בחורה, נכשל בנידה, חייב לתקן את הנידה. זרע בטלה, חייב לעשות תיקון לארון זרע בטלה. את העניין של הגויה, חייב לעשות תיקון. אולי אדם חייב 3-4 תעניות. איך הולך הפדיון של הצדקה? אומר רבי יעקב יוסף, כמה צומות היינו צריכים לעשות? וזה בעצם בן ישחי, כן? הבן ישחי כותב, אישה נשואה, אתה צריכה לעשות את התיקון? כמה ימים היא צריכה לצום? 325, או גבר, 325. עכשיו הוא מכפיל, הוא עושה יום אחד של צום, ובודד את הכל בצדקה. כמה צדקה, עלי בדמת, מה שאתה אוכל ביום, איך קראו לך צדיק? איך? מתן. מתן, אתה. צדיק, הוא הביא אותו הלאה. אתה היה צדיק. ניר היקר, ניר, כמה אתה אוכל ביום בכסף? סתם, זאת. 100 דולר? אוכל 100 דולר? 100 דולר. אליבא דאמת, תקשיבו טוב מה אומר הבן איש חי, אליבא דאמת, אדם היה צריך להכפיל את הימים האלו, 325 כפול 100 דולר. כי זה מה שהוא אוכל. אבל מכיוון שאדם, זה יהיה קשה לבדוד דבר כזה. אלא אם כן, אדם יש לו אפשרות שהוא עשיר וכו' וכו', והוא רוצה לעשות את זה כמו שאורגינל, כמו שכותב הבן איש חי. אבל אדם לא יכול לעשות את כל זה, כי יש לו גם נידה, ויש לו גם גויה, ויש לו גם זרע בטלה וכו'. הוא רוצה לבדות את זה בצדקה, רוצה לצום, רוצה מקווה, רוצה לעשות את הבידויים, את התפילות, והוא רוצה לבדות את זה בצדקה. אז איך עושים? לפחות חי שקלים. כותב רבנו עובדיה, מביא רבי יעקב יוסף, בשם האבא רבנו עובדיה, אז בזמנו 18 שקלים. חי שקלים, רבנו. חי שקלים, כמובן, מי שיעשה את זה בארץ, בעזרת השם, מי שירצה בעזרת השם אנחנו נעזור, ומי שיעשה את זה פה, זה יהיה לפי דולר, לפי המקום. משהו נמצא בעזרת השם יתברך. בקיצור, אומר רבי יעקב, חי שקלים, 18 שקלים. עכשיו תכפיל, 325 כפול 18, כמה זה? 5,850. זה הפדיון לעבור אשת איש. עכשיו, נידה 2,309, הגויה 4,721, חילול שבת 4,200, וזה הכל, הכל זה חליפתי. זה תמורתי, זה כפרתי, זה חליפתך על הדם שלך. יבואו הכסף, הכסף זה ממון, זה דמים, יבואו הדמים ויהיו חליפתך, תמורתך, כפרתך. עכשיו אם אדם לא יעשה את זה, חייב, אחים יקרים תזכרו את הדבר הזה. כל אחד יכול לעשות את זה איפה שהוא רוצה, עם איזה רב שהוא רוצה, עם מי שהוא רוצה. אבל תדעו, אם אדם לא יתקן את הקרטויות, לא נמחל וחייב שבוע על הביסורים. אז כל הפצצות שאנחנו שומעים, כל מה שקורה עם האנשים, זה רק הרת. כי אין העבירות של פצצות. כי זה עבירה קשה בשמיים, שהנשמה נחלטת מעץ החיים. והיא נופלת לעץ המוות, כמו שלמדנו. ואז האדם הוא חסום, הוא לא מבין למה. בנימין היה מאכיל ישיבות, כולל בבגדד, מחזיק בתי כנסיות, פתח בתי כנסיות. ורבי דבדה רואה אותו למעלה, אומר לו, לא עשיתי צומות. לא עשיתי צומות. אחים יקרים, יהודי יקר עשה דרכי תיקון עידה ותיקון גויה. ועדיין אישה חסום. אמרתי לו, צדיק, איך יכול להיות? הוא מדבר איתי, אומר לי, הרב, איך יכול להיות? עשיתי את התיקון הזה, תיקון הזה. זהו, אני נקי. אחרי בירורים, מתברר שהוא היה עם אשת איש ברמינן. מתברר שאותה פלונית, בסוף באה אחותה, אחותה, וסיפרה לו שהיא לא נשואה, היא לא קיבלה גט, סליחה. היא פרודה, אבל היא לא קיבלה גט. ואז הוא הבין בעצם שהוא היה עם אישה נשואה, ועד היום חסום. דבר איתכם, הבן אדם בן 45 נראה טוב, מסודר כלכלית, אבל לא הולך לו, לא מתחתן, לא ילדים, חסום, לא יעזור כלום. ברגע שזה חסום, לא יעזור לאדם שום דבר. זה נקרא עילת העילות וסיבת הסיבות. אז זה ככה במאמר מוסגר, כן. עכשיו נשאיר מקום לשאלות. אם אני מכיר בחורה, אם אדם מכיר בחורה, אני צריך לבדוק מה? איך אמר לי איזה מישהו? הוא אומר לי, מה הרב, אני צריך לבדוק את התעודת זהות שלה? אמרתי לו, אתה צריך לבדוק את ה-DNA שלה, אחי יקר. למה, מה נראה לך, שאתה יכול ככה לבוא להיזרק בכל מקום? בלי להכיר, בלי כלום, לבוא ולהיזרק עם בחורה? זה אני אומר במאמר מוסגר, צדיק, כן? בגלל שהזכרת את זה. כן. יש הרבה בחורות שנמצאות, אתה יודע, בעלפי גימושים. נכון, וצריך לברר את זה, צדיק. כי השגגת תלמוד עולה זדון בר מינן. הלימוד שלו שמה, עקום בר מינן. לכן, ודאי שכן. והוא רחום מכפר עוון. עוד שאלות, כן. עכשיו, אם
מי שיש לו שאלות, שאלות למה עשה הכי מקרים, זה הצלת חיים, שתדעו. לפני החתונה פגמו ואחר כך התחתנו, אז כתוב שמי שמתחתן פה גגיל לו כל עוונותיו. יש חטא, יש עוון, יש פשע. הקרטויות נקראות פשע. זה נקרא פשע צדיק. שזה לא מתכפר אפילו אם אדם מתחתן. יום כיפור לא מכפר, מה זה חתונה? יום כיפור יותר מחתונה, שתדעו. ויום כיפור לא מכפר לאדם עד שיבוא עליו איסורים ומה כפרתו. אתה מבין? ברור, חייבים לעשות את התיקון. על הנידה, על העוזר, על הטלה וכו' וכו'. עוד שאלות, יש שאלות? כן. בטח. ברור, כן, מי שרוצה לדבר איתי בעזרת השם ידבר. אני רוצה לתת לכם את המספר שלי, בעזרת השם אישית. אחים יקרים, תקשיבו. אני נותן עכשיו את המספר שלי, אפשר לדבר איתי, להגיד לי הרב שלום, אני רוצה לעשות תיקון א', ב', ג', ד'. אנחנו עושים את התיקונים בארץ. עם האברכים, מצלמים איך נעשה, כמו שאמרתי לכם, מערת המכפלה, בכותל המערבי, קברי צדיקים וכולי. עושים את הכל ואני שולח בוואטסאפ את כל מה שאדם צריך לקרוא. בזמן שלך תבחר יום, אתה תעשה ביום הזה צום. ואני אגיד לך מה אתה עושה בכל התהליך הזה, אני מלווה אותך בכל התהליך, מההתחלה ועד הסוף, בכל התיקון. בעזרת השם יתברך, את הפדיון של הצדקה, מחלקים את זה בין האברכים שצמים ולומדים, בעזרת השם יתברך. אז יש פה גם צדקה, זה קודם לכל הוראות קבע וכל מיני מקומות שאתם עושים, כי זה החיים שלך פה עכשיו. אם אין אני לי מי לי, זה לא יעזור לך הצדקה שאתה עושה בכל מיני מקומות. צריך שהאברכים פה ילמדו עליך, ויתפללו ויעשו את התיקון של כל הלילה. אם איפה שאתה תורן הם עושים את זה, הם לומדים, תעשה את זה איתם, אין בעיה. אבל בדרך כלל סתם אברכים הם לא רגילים בזה בכלל. הם לא רגילים בזה, לקרוא עכשיו עדרה רבה, התרזותה, תיקון קרב, להישארים כל הלילה, הכל ברצף, בלי לדבר באמצע, ולצום למחורת. לא כל אברך רגיל בדבר הזה. לכן אם אפשר, באברכים שרגילים זה הכי טוב בעולם. אבל זה הבחירה שלכם. וכל אחד שולח הודעה, מי שירצה ישלח הודעה, שלום הרב, אני רוצה, זה קוראים לי ככה וככה, שם של אמא, אני רוצה לעשות תיקון לאבון גויה. שלח לי את מה שאני צריך לקרוא, הנה הפדיון, להעביר הלאה בעזרת השם העמותה, וכולי יש לי כולל של אברכים, לכן אני גם עזבתי את הארץ, אחים יקרים, ופה אני במאמר מוסגר, בעזרת השם יתברך, פונה לכל מי שרוצה, כל מי שרוצה לעזור לי, בעזרת השם יתברך, איפה אני גן צדיק? אני...